ערב טוב. עונג גדול כאן להיות הלילה בחצור הגלילית, בכנסת אור החיים. השיעור הזה יהיה בעזרת השם לרפואת מונירה בת סלימה, לרפואת שרה זו בת שרה, להצלחת אמיר בן אילן לזיווג הגון במהרה, ובעזרת השם לרפואת בנימין יונתן בן מאיה אסתר. ברוך השם, אנחנו מתקרבים בצעדים מהירים מאוד לקראת ראש השנה, יום הדין, שאולי, אולי, יכול להיות שיהיה היום הדין האחרון בעולם הזה. אולי באמת סוף סוף כל מה שאנחנו מחכים כבר מעל 2,000 שנה עומד לקרות. הסימנים בעולם מוחשיים מאוד. אנחנו רואים שכל העולם רוחש וגועש, ופתאום הרוסים יכולים לזרוק פצצת אטום על אוקראינה ולערב את כל מדינות העולם, ואז תתקיים הנבואה של הנביא זכריה ששני שליש מהעולם ימותו בכמה דקות, דהיינו 5 מיליארד איש. שני שליש מהעולם, שהנביא זכריה כתב את זה לפני 2,400 שנה, מסתם אולי היה כמה מיליוני אנשים. היום זה מיליארדים. זה כמות האנשים בעולם היום בסביבות 8 מיליארד. אז תעשו חשבון כמה זה שני שליש. והגאון מווילנה אמר שהמלחמה האחרונה תיקח 12 דקות. זה כל הסיפור. ולא לשכוח שהגאון מווילנה חי לפני 250 שנה, לא היה אקדח אפילו, עם כדורים. אי אפשר להרוג 5 מיליארד אנשים עם אקדחים, או עם קפצונים, או עם אבק שריפה, או עם חץ וקשת. אלא ברור היה שפה מדובר במלחמה גרעינית. כל הרעיון הזה שהקדוש ברוך הוא נתן שיהיה בכל העולם פצצות גרעיניות, זה עבור היום הזה. זה לא סתם ליופי כדי לאחסן את זה. יש בעולם מספיק פצצות גרעיניות רק לישראל לבד כדי למחוק את כל העולם. רק לישראל לבד. אם ישראל תחליט חס וחלילה נאמר לעשות איזה מעשה, יש לה מספיק פצצות בים וביבשה כדי למחוק אפילו את אמריקה ורוסיה. כמובן שלא יעשו את זה, כל המטרה של הפצצות אטום האלה זה להגנה עצמית. כי האויב שלך יודע שיש לך פצצות אטום בים, ביבשה זה לא מספיק מרתיע. אם יזריקו עליך קודם, זה כבר לא שווה מה שיש לך. אבל ברגע שיודעים שיש לך צוללות, זה הסיבה שכל כך הרבה ביבי התעקש לקנות מגרמניה את הצוללות האלה, שעד היום הוא מסובך עם זה. כל מיני אנשים הסתפקו עם הצוללות האלה. למה? כי אם חס וחלילה יתקיפו אי פעם את ישראל באטום, ולא יהיה כאן מי שיגיב, יש מספיק צוותים בים עם נשק אטומי מוכן לכל מקום שרק רוצים. והאויב יודע את זה. דואגים שהאויב ידע את זה, שיש נשק אטומי מקוון על כל מי שרק חולם או חושב להתחיל איתנו בנשק כזה, אז הם יודעים את זה. אבל כמובן שברגע שמישהו יזרוק פצצה אחת, אז כל העולם כבר יגרר לתוהו ובוהו. וכמובן כל זה לא בידי אדם, כל זה תלוי רק אך ורק בקדוש ברוך הוא. ברגע שהקדוש ברוך הוא יחליט, הוא כבר ישגע את פוטין עוד קצת. עד עכשיו שיגע אותו חצי. עוד קצת ישגע אותו, ייפגע לו הגאווה, איזה מישהו ישפיל אותו באוקראינה, לא יודע, איזה תוכנית טלוויזיה, עשו ממנו צחוק. וזה כל מה שצריך. הוא ימחק אותם ברגע, ואז כמובן העולם יהיה בדילמה רצינית, ואז יתחיל בלגן גדול. כיוון שזה יכול להיות היום, זה יכול להיות מחר, זה יכול להיות לפני ראש השנה, אולי זה ייגסר רק בראש השנה, צריכים להיות נאיבים, לא להיות מוכנים לכזה דבר. לכן כל אדם ואדם שבא לכאן הלילה, וכל מי שמקשיב אחר כך בדרשות, צריך היום לעשות חשבון נפש רציני, לא רק לראש השנה, ליום הדין, איך תיראה לנו השנה הבאה. יכול להיות שכל העולם הזה הולך להיגמר אוטוטו.
ואז כבר לא יש שום סיכוי לעוד גלגול ולבוא ולתקן. יכול להיות שזה סוף הדרך. ואם זה ככה, מי מבטיח לנו שאנחנו נשאר? יש כאן מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד שאין לו בוודאי אף איסור מהתורה שהוא חייב עליו מיטה? אפילו על מלבין פני חברו ברבים כתוב שאין לו חלק לעולם הבא. כאילו שופך דמים. חסר אנשים שעשו דברים שהם חייבים עליהם מיטה והם אפילו לא ערים לזה. חסר חילולי שבת במזיד. חסר עבודה זרה. חסר רצח. חסר כל מיני דברים אחרים שהתורה אומרת שחייב עליהם מיטה. לכן רבותיי, כל אדם צריך להתעורר. וכמובן בלי תורה ובלי מוסר, אף אדם מעולם לא יתקדם מילימטר בעבודת השם. מעולם. מעולם. זה מה שחז"ל אומרים. חוכמה בגוי, תאמין, לא חסר גויים חכמים. מהנדסים, פיזיקאים, דוקטורים גדולים, עורכי דין גדולים, יש גויים עם ראש חזק מאוד. תורה בגויים זה כבר סיפור אחר. למה? תורה זה צריך מסורת של שנים והשקפה נכונה. גוי שעכשיו ייקח גמרא וילמד בעצמו, או חומש וילמד בעצמו, יצא לו השקפה עקומה לגמרי. כמו שהחילונים למדים אותם בבית ספר גורדון ותחכמוני, תורה, וכולם יוצאים כופרים כמעט. איך יוצאים כופרים? כי מלמדים אותם את התורה כאילו זה שייקספיר. הילד שלומד את התורה, מבחינתו זה אגדות המקרא באלף. הוא לא מבין שזה ספר מבורא עולם, ספר הוראות, שמחייב את האדם. על התורה אנחנו אומרים כי הם חיינו ואורך ימינו, ואני שואל קושייה, איך אנחנו מעיזים כל יום להתפלל תפילת ערבית לפני בורא עולם ולשקר לו ככה בפנים כל לילה 10, 20, 30 שנה בלי בושה? איך? כמובן שאין לנו רשות לא להתפלל, אנחנו צריכים להתפלל, היום ערבית זה חובה. אבל להגיד את המילים האלה וכל פעם לשקר מחדש, חייבים להתעורר ולהפסיק לשקר. איפה אנחנו משקרים? אנחנו אומרים על התורה בתפילת ערבית כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. הכל שקר. כל אחד שמתפלל ערבית קובע עיתים לתורה בוקר וערב, אם לא אז הוא משקר בתפילה. מה זה כי הם חיינו ואורך ימינו? זה שקר. תורה בשבילך זה סתם הווי. לפעמים אתה רבע שעה לומד פה ושעה. בין מנחה לערבית, הרב אמר איזה רבע שעה דבר תורה. אם יהיה, לא יהיה, לא נורא. אתה יושב כל בוקר ללמוד לפני שאתה מתחיל את היום, קבעת עיתים לתורה, זו השאלה הראשונה ביום הדין. מסתם הרוב הדתיים לא קובעים עיתים לתורה. אני אומר לכם מניסיון של 28 שנה. לא מתחילים מיד אחרי שחרית, יושבים שעה, שעתיים ללמוד, לפני שהולכים לעבודה. הוא כבר באמצע שחרית רץ לעבודה. את התפילין הוא מוריד בדרך לרכבת. נראות שהוא ממהר. אז הוא לא לומד תורה, לא לפני התפילה, לא אחרי התפילה. ובלילה הוא כבר נרדם במנחה. מה אתה רוצה, כבוד הרב? אני איש קשה יום, אני עובד קשה, אני עובד פה במפעלים, גם ככה בקושי מרוויח. אני מגיע למנחה שבע, אני כבר אדום, מה אתה מצפה? באתי הביתה נגיד שבע, אכלתי צ'יק צ'אק, באתי לבית כנסת, מנחה ערבית, אני כבר אדום, נרדם. מה יועיל לי עכשיו לשבת על עשר ללמוד? ככה הוא חושב. אז הוא הולך הביתה והולך לישון, זהו זה. אז לכן, איך אתה אומר בתפילה, ובהם נהגה יומם ולילה? הרי אתה יודע שזה שקר, אתה יודע שאתה לא עושה את זה. איך אתה מעיד בפני הקדוש ברוך הוא שהתורה זה החיים שלך, ובלעדיה אין לך חיים, ואתה לא יכול יום בלי להגות בתורה יום ולילה? בעיה רצינית. זה מזכיר לי שפעם אחת נתתי דרשה, באחד הסמינרים, יש לי דרשה מאוד מאוד חזקה על שבת. אין יותר חזק מזה. זאת אומרת, הדרשה הזאת, אתה יודע שמי ששמע אותה ועדיין לא נהיה שומר שבת, זה מקרה אבוד, סופית. אין יותר מה לבזבז עליו זמן. כי כמעט כל מי ששומע אותה נהיה שומר שבת. ומי שלא, זה קליפה מאוד מאוד עבה. צריך להזיע עליו שנים על אחד כזה. כי בלתי אפשרי לראות את כל הראיות וכל ההוכחות ולהמשיך להיות מתחלל שבת. אז אחד הדברים שאני מוכיח שם, שהעונש על חילול שבת הוא הרבה יותר גרוע מהעונש על רצח.
ככה הקדוש ברוך הוא אמר, רצח זה סייף, חילול שבת, סקילה, וקרת, וקרת גם לנשמה. אז אחד אמר לי, אם ככה עדיף כבר להיות רוצח, אם חילול שבת יותר גרוע, ואני במילא מחלל שבת, אז אולי אני כבר גם אצטרף לאיזה כנופיית פשע, אלך יוריד קצת כמה אנשים, שלמו לי איזה 20-30 אלף שקל על ראש. ספק ברצינות, ספק בבדיחות, הוא אמר את זה. אמרתי לו, רגע, בגלל שאתה עכשיו מחלל שבת, מגיע לך עונש קשה, אתה רוצה להוסיף עוד עונש קשה? תפסיק עם מה שאתה עושה ולא יהיה לך בכלל עונש. למה אתה אומר, אם אני כבר כזה, אז אני כבר אעשה גם את זה ואת זה ואת זה. שטויות, גם על זה תקבל עוד עונשים. זה לא משנה, על כל עונש צריכים לשלם. עדיף שתפסיק לחלל שבת ולא תהיה לא מחלל שבת ולא רוצח. זה מה שאנשים אומרים, אם אני כבר במלא כמו גוי, אז בשביל מה אני מניח תפילין? כי קרקפלה ללא מניחה תפילין, נקרא פושע ישראל בגופו, פושע ישראל. כל יום בשמיים קוראים את רשימת הפושעים, קוראים את השם שלך. זה נכד של הבבא סאלי, זה נכד של הרב הזה, זה נכד של הרב עובדיה, לא מניח תפילין. סבא שלך הגדול עולם מסר את נפשו, אתה לא מתבייש? מכריזים עליו בשמיים, פושע ישראל. מה זה תפילין? 5 דקות ביום? ועלות על ידיך על תטפות בין עיניך? אתם יודעים, יש אנשים שקיבלו על עצמם לפני הרבה שנים מצוות תפילין, ובשום פנים ואופן לא הבטלו יום אחד של תפילין. לא הבטלו. אין כזה דבר. עכשיו, אם אני אבוא ויגיד לאדם חרדי, צדיק, אברך, רציני, בן תורה, היום משלמים לך $1,000,000 במזומן כדי שלא תניח תפילין. אתה לא נוגע בתפילין, לא רש"י, לא רבן אותם. רוב האברכים, עם כל העוני והצער שלהם, היום אומרים, מה, גזמת? לבטל מצוות עשה דאורייתא אות עם הקדוש ברוך הוא בשביל כסף? אז אם ככה אני כבר לא יכול להסתכל על עצמי יותר. אז כל כולי שקר. אני לא באמת דתי. אני סתם, איש בעל אינטרנסי. לא יכול. טוב, נעשה את זה 10 מיליון. שוקל. 10 מיליון, אתה בטוח? ריבונו של עולם, אולי יום אחד סגור עיניים. רק יום אחד. ואז הוא אומר, רגע, רגע, מה, אני מטומטם? הרי הפרנסה זה בידי השם. אם זה לא מגיע לי, במילא אני אפסיד את זה. אני צריך לעשות עבירות כדי להביא כסף, אז אני כבר יכול לשדוד בנק. אז כבר אני אלך על 50 מיליון. מה העניין עכשיו? לעשות עבירה כדי להסתכר? זה לא הגיוני, שזה רצון השם. ואם אני אעשה בכל זאת, אז השם יכול לקחת לי את זה במילא. אז הפסדתי גם את התפילין וגם את הכסף. הוא עושה חשבונות. אומר, עם כל הקושי, אני מוותר על ההצעה. לא רוצה 10 מיליון בשביל לבטל יום אחד של תפילין. כולכם איתי? או שמישהו היה לוקח? מי היה לוקח את העשרה מיליון? תהיו אמיתיים אבל. מי היה לוקח? אני לא אכנס עליכם. אני אבין אתכם 100%, אני מבין מה זה יצרה של ממון. יש מישהו שהיה לוקח את 10 מיליון בשביל יום אחד לא להניח תפילין? אפשר לקחת בזה, הרבה זוגות תפילין. אפשר גם ללכת להרוג מישהו בעד מיליון שקל ובזה לקנות הרבה תפילין לאנשים. אפשר הרבה דברים. אבל מצווה הבאה בעבירה אינה מצווה, תלמד את הכלל הזה. כל מי שחושב, אני אעזור להשם לעשות מה שטוב, הוא לא ראה את התמונה נכון. אם הוא היה יודע שעם השוד הזה אני אחזיר 100 איש בתשובה, ודאי היה מאשר את השוד או את הרצח. מה יש? נרצח איזה רשע על הדרך, ובכסף של הרצח נעשה 10 או 20-50 בעלי תשובה. יש מצווה יותר גדולה מזאת? זה מזכיר לי את הקמצן שהלך רגע, אז הקמצן הלך לקנות דג בשוק. אז אמרו לו, תשמע, יש דג אחד, הוא לא מהיום, הוא מלפני יומיים, אבל אל תדאג, הוא היה מכוסה בקרח. המחיר, רבע מחיר. דג שלם 200 שקל, זה 50 שקל. מיד הקמצן אומר לו, תעטוף לי את זה בעיתון. מגיע הביתה, נותן את זה לאשתו, בינתיים עד שהוא הגיע הביתה בחום וכבר בלי קרח, פתאום הוא התחיל להריח את הסירחון.
איכשהו נכנס לבית, אשתו מה, אתה רוצה להרוג אותנו? אז מה אני אעשה? זרוק את זה מהר לפח. שתגעת 50 שקל. אני לא ישן שבוע. אז מה אתה רוצה לעשות? שנוכל ונמות? רופא יעלה לנו יותר. אז הוא נכנס למלכוד. אז מה הוא אומר? טוב, ניתן את זה לשכן העני. הוא גם ככה לא קונה דגים מסכן. פחות שפעם אחת בחיים יהיה לו דג. הוא הולך לשכן, אדון משה, קניתי לך דג לכבוד שבת, היה מבצע. וואה, השתבח שמו, אני באמת מתפלל על דגים כל השבוע. נתן לו את הדג, המשה הזה אכל את הדג. פתאום שומעים אמבולנס, אחרי שעתיים בשכונה, הצלה. מה קורה? יש לשכן איזה בעיה רצינית, חום גבוה, רעלת קיבה, הוא מקיא. צריכים לקחת אותו לבית חולים. מהר, מהר, אני בא, אני גם, זה שכן שלי, אני רוצה לבקר אותו. מהר הוא רץ לבית חולים, נכנס, משה אתה בסדר, הוא משה כבר לא יכול לדבר, הוא קודח. אחרי כמה דקות נפטר. נפטר, מיד במוצאי שבת לקחו אותו, עשו לו לוויה, הוא גם בא ללוויה, חוזר מוצאי שבת 12 בלילה לאשתו, איפה היית כל היום? הלכתי לבקר את השכן. הוא אומר לה, תראי איזה אישה טיפשעת. את הצד שנזרוק את הדג לפח. בזכות הדג זכיתי לקיים כמה מצוות. מצוות חסד, צדקה, נתתי צדקה לעני. מצוות ביקור חולים, מצוות לוויית המת. שלוש מצוות עשיתי בזכות הדג הזה שרצית לזרוק לפח. זה נקרא מצווה הבאה בעבירה אינה מצווה. הבנת? אז עכשיו, למה אני מספר לכם את הסיפור על המיליון ועשרה מיליון והתפילין? נמצא שאנחנו מעידים בפני הקדוש ברוך הוא שמצוות תפילין בעינינו שווה לפחות $10 מיליון. נכון, אם לא הסכמנו לקבל את זה בעד אמרת מצוות תפילין, סימן שכמה המצווה הזאת שווה לי? 10 מיליון. עכשיו, אני שואל אתכם, אם מילאתם כרטיס לוטו, ומחר בבוקר מפרסמים את המספרים על הבוקר, והמספר שלך זכה, $10 מיליון, מה אתה עושה? רץ פה בחצור הגלילית לקבר של חוני המעגל ולכל התנאים, רץ, מנשק את הקברים, עושה סעודות, מסיבת עיתונאים, מוציא את החולצה כמו אלה בכדורגל, משתולל, קופץ, כמו איזה טייש. מה אתה עושה, אדוני? נהייתי מיליונר. מאברך דלפון, נהייתי הגביר. נכון שאתה רוץ כמו משוגע? ברגע אחד, מה שלא הרווחת ב-50 שנה עבודה, הרווחת ברגע אחד. מרוב בלבול החושים, אתה רץ ומשתולל. אם זה ככה, אז למה אחרי שאנחנו מניחים תפילין, אנחנו לא רצים ככה בשמחה? כי הרגע הרווחנו 10 מיליון. הבנת את החשבון או לא? אם עבור התפילין האלה לא היית מוכן לוותר עליהם בעד 10 מיליון, סימן שכמה המצווה הזאת שווה? 10 מיליון בעיניך. אז עכשיו הרווחת 10 מיליון שסיימת את התפילין. למה אתה לא רץ ברחובות כמו משוגע? התשובה, לא שאין לנו אמונה. עובדה שלא הסכמנו לקבל 10 מיליון. יש יותר אמונה מזה? שאנחנו מאמינים בהשם ובשכר ובתפילין ובעולם הבא? אין יותר אמונה מזו. זו הוכחה חד משמעית. אז למה אנחנו לא רצים ומשתוללים משמחה? בגלל שתפקיד השטן הוא כל הזמן להסיק לך את המחשבה ולבלבל אותך ולהסיח את דעתך מהאמת הצרופה ורצון השם. זה תפקיד, זה מה שהרמח"ל אומר, שהשטן מעסיק אותך כל רגע בחייך עד שאין לך באמת זמן להתבונן, ואתה לא יודע על העבירות שלך כמה הן חמורות, ואתה אפילו לא מכיר במצוות שלך כמה הן גדולות. למשל, לארגן שיעור תורה. אם בן אדם היה יודע מה הוא מרוויח בלילה הזה, מה הוא היה מרוויח, אם זה גבאי בית כנסת, או אחד מחברי הקהילה, או מישהו שמזמין רב אליו הביתה, ומצלמים את זה בווידאו, ורואים את זה 10,000 במשך כמה חודשים, וכל דרשה, נגיד, זה בערך שעתיים, כפול 10,000, כל מי שרואה את הדרשה, כל מי שמתחזק, כל מי שמתקרב להשם, כל מי שמערער תשובה, כל מי שמתחיל להניח תפילין, כל מי שמפסיק לחלל שבת, הכל מגיע לחשבון של זה שארגן את הדרשה. ומה בסך הכל הוא עשה? קצת פליירים, קצת תלה פה ושם, עשה קצת טלפונים, ביקש רשות להשתמש בבית כנסת, ארגן כזה דבר,
עשרות אלפי שעות של לימוד תורה. כמה זה כל שעה של לימוד תורה? 60,000 מצוות. חפץ חיים עשה חשבון. 60,000 מצוות, שעתיים של דרשה, 120,000 מצוות. 10,000 איש ראו את זה, 120 מיליון מצוות. 120 מיליון מצוות עבור זה שארגן את הדרשה. זה לא כולל כל ההתחזקות. זה בהנחה ואף אחד לא יתחזק. אף אחד לא יתחזק. עכשיו בוא נתחיל לספור את ההתחזקויות. דוגמה פלוני, משה נקרא לו, החליט, מהיום ועלה, אני שמעתי עכשיו מה זה והגית בם יומם ולילה, אני כל יום לומד שעתיים, בוקר וערב. כל יום הוא לומד שעתיים, נכנס לחשבון של זה שירגן את הדרשה. עוד 120,000 מצוות. המשה הזה שכנע גם את אחיו, עוד 120,000, כל יום. כל יום נכנס לזה שירגן את הדרשה, אחרי 10 שנים. 10 שנים הוא כבר לא מת, כל יום 120,000 מצוות. בקיצור רבותיי, כל בן אדם דתי שלא עושה זיכוי הרבים ולא מפיץ תורה, אין פרייר יותר ממנו בהיסטוריה של העולם. זה כמו להרים יהלומים מהרצפה והוא לא רוצה להתכופף. זה בדיוק המשל. אתה הולך עכשיו ברחוב, הולך לעבוד בשביל 100 שקלים, 200 שקלים ליום, בזמן שעל הרצפה יש אלפי יהלומים ואתה לא מתכופף להרים, וכל יהלום זה מיליון דולר. יש שוטה יותר מזה, הולך לעבוד בשביל 200 שקל, הורק את עצמו, שובר את הגב, מזיע כל היום, בזמן שיהלומים מונחים על הרצפה והוא לא מתכופף להרים. הרי מי שיראה כזה בן אדם מה יגיד, זה חולה נפש זה. אז לא חס וחלילה שאני חושב שאנחנו חולי נפש, פשוט מאוד השטן מסיח את דעתנו. אנחנו לא מבינים מה זה זיכוי הרבים. אם אנשים לא מבינים מה זה זיכוי הרבים, לעולם לא היו באים לבד לשיעור תורה. תמיד היו מושכים איתם עוד 20. עוד מישהו רק יכול, שכנים, חברים, בן דוד, בוא איתי, בוא, כדאי. למה? יש סיכוי גדול שבן אדם יבוא, יישב פה הלילה שעתיים, יעשה תשובה לפני יום הדין. עוד יהודי ניצל מחס וחלילה איבדון. הרי מה זה יום הדין? אני לא צריך לספר לכם מה זה יום הדין, מה זה ראש השנה. כל בני האדם עוברים לפניו כבני מרון, כמו שמעבירים את הכבשים, אחד אחד. היום מרת עולם, ההיריון של העולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולם. גויים, יהודים, כולם, בעלי חיים, כל אחד, מי לחיים, מי למוות, מי יהיה בריא, מי יהיה חולה, מי יהיה לו צרות, מי יחתן, מי לא יחתן, מי יישאר אבק, מי ימות בטרם עת, הכל נקבע בעוד 2.5-3 שבועות. אנחנו לפני שהתחלנו את הדרשה, נסענו להתפלל ברוך השם בכפרים של התנאים הקדושים, חוני המעגל, הנכד שלו, אבא חלקיה, אבא חלקיה, חוני המעגל, כולם יודעים מי הוא. הסיפור הזה זה סיפור נדיר, 70 שנה הלך לישון וכו'. טוב, זה כולם שמעו עליו, אבל אבא חלקיה לא כולם יודעים מי הוא היה. אבא חלקיה גם היה לו את הסגולה הזאת להביא גשמים. הוא היה מי הולך, עומד, מתפלל, והיו גשמים תוך כמה דקות מתחילים לרדת. אין היום רב כזה בעולם. אתם מכירים רב שבאים אליו אחרי 6 חודשים בצורת, אומר, טוב, תנו לי להיכנס לחדר, עוד כמה דקות הכל יסתדר. יוצא מהחדר, מבול מתחיל. ראיתם מישהו כזה בעולם? מה היה עושה אבא חלקיה? עובד בעבודה יותר גרועה משהישמעאלים פה עובדים. פועל בשדה, עם טוריה, מנקש עשבים. כל התורה, בעל רוח הקודש, בחיי מתים, אם היה אחד כזה היום בעולם, $1,000,000 ביום היה נכנס לו לחשבון. $1,000,000 ליום. פה יש בארץ בבות, כל מיני בבות למיניהם, שעשו בדיקה שמאלנים, לראות כמה כסף יש להם בחשבון בנק. כנראה מישהו בבנק הדליף. היה אחד מהם, היה לו 1.5 מיליארד מזומן בחשבון. 1.5 מיליארד. אחד היה לו 100 מיליון, אחד 75 מיליון. זאת אומרת, מאות מיליוני דולרים בממוצע לכל אחד היה. על מה? קצת שיעורי תורה שהם נותנים, קצת ברכות שהם מחלקים, אולי יש להם גם זכות אבות.
הם ניצלו טוב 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 את הקצת ידע שלהם בתורה ואת הייחוש שלהם לעשות מיליונים. זה הבחיל, כי הנכד של חוני המעגל חיי מתים, הוא בעצמו טען האלוקי. מה הוא עושה? הוא לא רוצה ליהנות מהתורה. הוא הולך עובד בשדה. באים אליו נציגים מהבית דין, אומרים לו, כבוד הרב, אנחנו צריכים ישועה. הוא לא עונה להם. שלום כבוד הרב, לא עונה. כשהוא סיים את עבודתו, ניקה את עצמו, שלום לכם הרבנים. נציגי הבית דין. מה ברצונכם לשאול? אמרו, אנחנו צריכים לכבודו להתפלל, גשם וכו'. אז אמר להם, אמרו לו, למה לא ענית לנו? אנחנו עומדים פה כבר הרבה זמן. אומר, אני שכיר יום, אני עובד לפי שעה. אם הייתי מתחיל לפתח איתכם שיחה, הייתי נכשל בגזל. מי שנכשל בגזל פסול לעדות. אתם יודעים כמה אנשים פה בארץ לא נשואים בגלל שהעדים שחתמו בכתובה שלהם הם גנבים גדולים, עם זקנים וכיפות? צריך להיזהר. כמובן, מחלל שבת הרי הוא כגוי, אז אם הוא חתם בכתובה, ודאי אתה לא נשוי. זה ודאי. אם זה עובד אלילים, איזה נוצרי, יהודי למען יושקה, חתם לך על הכתובה, אתה לא נשוי. אבל יש אנשים זקנים, מרשימים, ויודעים תורה והכל, והם, איך אומרים? ידם בכל ויד כל בם. לא הולכים 400 ללא נטילת ידיים. פותחים שערים בתבונה. והוא חותם על הכתובה. הרב חיים קניבסקי אמר, אפילו מי שיש לו אייפון פסול לעדות. לא כל הרבנים פסקו ככה, אחרים חולקים. הרי זה זה שגדול הדור אחד מהם לפחות טוען כזאת טענה. מה אתה מתנדב להיות עד בחופה? לא רוצה. אבל אתה יודע שאתה לא עושה עבירות עם הטלפון. חסום, ואתה מפיץ דברי תורה, ועונה לאנשים על אימיילים, ועושה הרבה מצוות, ומציל נשמות עם זה. זה משרד שלם הרי. חוסך 10 פועלים. אתה צריך לשלם 10 משכורות בלי זה. שכל אחד יעשה משהו. פה הכל צ'יק צ'אק, בקיצורים, ודק, אתה שולח ל-1,000 איש במכה. זיכוי הרבים גדול. אבל מה נעשה? יש סברה כזאת, שאתה פסול לעדות. מה אתה מתנדב להעיד? מציעים לך להעיד? תגיד, לא, לא, אני לא מעיד. למה אני ארוס לחתן הזה את החיים, סכן? הילדים שלו יחשבו ילדים מחוץ לנישואים. זה לא פשוט. כל פעם שנוגע באשתו, זה כאילו נגע בה בלי קידושין, וכתוב, לא תהיה קדשה בבנות ישראל. על זה נאמר. רווקה. מילא מקווה הם שומרים, הם חושבים שהם נישואים. אין בעיה של קראת, של נידה. אבל בכל זאת אסור לו לגעת בה, הם לא נשואים. כדת משה וישראל, למה אחד העדים היה פסול? בקיצור, אומר להם, אם אני אענה לכם, אני גוזל את הבעל הבית. הולכים לכיוון הבית שלו. שימו לב טוב לסיפור הזה, אני לא סתם אספר לכם אותו. כשהגיעו לבית, אשתו יוצאת לכבודו. מגונדרת ומטופחת. מגונדרת ומטופחת, כאילו הולכים לחתונה, באמצע השבוע. אמר לי, אשתו, טוב, תעלי הביתה, באו לנו אורחים מעבד דין, מבקשים על הגשם. אשתו עלתה, הוא עולה אחריה, ושני הרבנים עולים אחריו. נכנסו לבית, התיישבו בשולחן, אמרו לו, כבוד הרב, לפני שאנחנו מבקשים על הגשם, יש לנו כמה קושיות על כבודו. שאלו אותו, למה לא אמרת לנו שלום? אמר, אני שכיר יום, אני עובד לפי שעה, זה גזל. טוב, זה הבנו. למה אשתך יוצאת לכבודך לרחוב כזו מטופחת? למה היא התגנדרה ככה? שימו למה עונה להם, מה הייתם חושבים? מה יענה להם האיש הכי קדוש בעולם? שמדבר עם הקדוש ברוך הוא כמה דקות, ומיד הקדוש ברוך הוא אומר לו, יש סר. יש סר. כבקשתך. מה הוא היה צריך לענות? למה אשתך יוצאת מגונדרת אליך? מה אתם הייתם עונים? אם האישה שלך הייתה יוצאת לקראתך, כשאתה בא מהעבודה, 19:00, יוצאת ככה לחנייה של השכונה, משה, ברוך הבא, הארוחה מוכנה לשולחן. מה זה עניין אחר? כשבאים לשאול רב, הוא לא יכול לענות להם מה זה עניין אחר. אפילו על השאלה הכי טיפשית, הוא צריך לגלות אורך רוח וסבלנות. למה? פעם אחת תפגע באיזה שוטה, והשוטה הזה יפרוק עול. תגיד לו, אתה שוטה, אמרנו, הוא כבר ישנה את הדת כל החיים. אני זכיתי לבוא במגע עם אנשים, הרבה אנשים שבילדותם היו בישיבות והיום שונאים את הדת,
הייתי צריך להזיע עליהם קשות, להחזיר אותם לתשובה, וכל השנאה שלהם לדעת, זה משפט אחד שהרב שלהם אמר להם בישיבה. למשל, אחד אמר בכיתה ח', איזה רב אחד באמריקה אמר לילד, אני עוד מתפלא שאתה יכול להיכנס בדלת. הילד היה ככה קציצה, וכשהוא בא להיכנס, איך אומרים? אז הוא אמר לו, אני עוד מתפלא שאתה יכול להיכנס בדלת. וכולם צחקו בכיתה. וזה גרם לילד, מאותו יום הוא לא למד יותר דקה תורה. זהו. לא אכפת לה בכיתה, היה יוצא החוצה, לא לומד, לא רוצה לשמוע על הדת. אז הנה לך משפט אחד יכול לגרום לבן אדם להיות שונא השם. צריך להיזהר בזה, זה דיני נפשות, זה לא צחוק. בקיצור, הוא עונה להם, רבותיי, למה אשתך יוצאת מגונדרת אליי? כדי שלא אתן את עיניי בנשים אחרות. שאני לא אסתכל על נשים אחרות, אם אשתי לא תהיה יפה, היצר הרע ישכנע אותי לחפש את היופי במקום אחר. ממילא, אחרי שאתה קורא כזו גמרא, אתה יודע שכל מי שאומר לך אין לי תאוות הרעיות, הוא 100% שקרן. זה לא משנה מי הוא. אני קדוש, אני זה, אני שמירת העיניים, אבסולוטית, הרעיות לא משפיע עליי. אתה מכחיש את חז"ל. חז"ל אומרים, אין אפוטרופוס להרעיות, אין אחד שיכול לעמוד בזה. תנאים קדושים, הגמרא מביאה שהם כמעט נכשלו. רבי עמרם חסידה טיפס לעליית גג, להתחיל שם עם הבנות שישנות שם. פתאום השם עזר לו, התחיל לצרוח, אש, אש! באו כל השכונה, תפסו אותו ככה עם הפיג'אמה, עולה בסולם. לבנות שם למעלה, בנות אורחות בבית. אומרים לו, מה אתה עושה? אתה מבייש אותנו. אומר, עדיף שאני אתבייש בעולם הזה ולא אתבייש לנצח בעולם הבא. אלה אנשים שמחיים מתים. זה לא רבנים של היום. מדברים על לפני 2000 שנה, אתם יודעים איזה רמת קדושה הייתה להם. אבל הגמרא כבר אומרת, כל הגדול מחברו, סוד גדול ממנו. אנחנו לפעמים קוראים את מאמרי חז"ל כאילו זה מטאפורה. מטאפורה. אין כזה דבר, זה הכל דברי אלוקים חיים, דיברו מפיהם. אם הוא אומר לך כזה דבר, יש גדול הדור ויש איזה סתם טמבל אחד שלא יודע א' ב'. למי היית חושד שיש לו יותר כל מיני רב האמינות? במציאות היינו חושבים שזה עם הארץ. הגמרא אומרת, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, הוא יש לו יותר, רק הוא יודע להתמודד עם היצר, הוא לומד תורה, אז הוא כרגע משעבד אותו. אבל אם הוא מפסיק לרגע ללמוד תורה, היצר שלו יותר גדול. בקיצור, רבותיי, הוא אומר להם, כדי שלא אתן את עיניי לאישה אחרת, תכף אני אסביר לכם איך זה מתקשר לפרשה שקראנו שלשום. ואז הם שאלו אותו, כתוב שאסור שאדם ילך אחרי אישה ברחוב, אפילו אשתו. איך כבודו נתן לאשתו לעלות במדרגות בזמן שהוא הולך אחריה? הרי זה לא צנוע. מה הייתם עונים? איך אומרים? התקילו אותו. מה עכשיו? עד עכשיו שאלו שאלות, היה לו מה לענות. מה הוא יענה על זה? אתם יודעים מה הוא אמר להם? ומה עדיף שאתם תלכו אחריה? אני הלכתי כדי להפריד בין העיניים שלכם לאחוריים של אשתי. זאת אומרת, אני יודע שאם אשתי תעלה במדרגות ואתם תלכו אחריה, אתם תסתכלו עליה. עדיף שאני אסתכל עליה ולא אתם. אתם תסתכלו עליי. זאת אומרת, מה הוא אומר? שלוחים מהבית דין. שלוחים, לפני 2000 שנה, אתם יודעים מה זה שלוחי בית דין? איזה אנשים הם היו? תכפיל את הבבא סאלי פי 100,000, זה על זה מדובר. הוא תופס מת, מוציא אותו מהקבר, מחזיר אותו לחיים. ומה הוא אומר להם? אני לא סומך עליכם. אתם, במקום לעלות עם עיניים עצומות, אתם תסתכלו על אשתי. אולי כן, אולי לא, אבל יש כזה סיכוי. כי אם לא היה כזה סיכוי, אדרבה, תעלו אתם. בקיצור, רבותיי, הוא נכנס, אשתו נכנסה. בסוף ירד גשם. אבל עיקר הסיפור הוא, איך ייתכן שאדם כזה ענק, כזה קדוש, נכד של קדושים, הולך לעבוד בשדה? אתם מכירים היום אברך אחד בעולם שמוכן ללכת לעבוד בשדה? הוא יומיים אברך, יומיים. רק נכנס לכולל. חתן ונכנס לכולל.
אומרים לו, יש שעתיים ביום עבודה בשדה, לך תנקש עשבים. אצלו בגינה הוא לא מסכים. חפש את אחמד ומוסטפה. אחמד, יש לך איזה מישהו שיודע לנקש עשבים? נשלם לו, אל תדאג. למה? נהיינו מפונקים. כל אחד יש לו את הפוזה שלו. פה מתחילה הנפילה שלנו. החוסר ענווה. החוסר ענווה. לפעמים אתה רואה דברים שלא נתפסים בשכל. אדם פתאום שוכח מי הוא, מחשיב את עצמו לאיזה משהו חשוב. יש לו כל מיני גבאים ושמשים, ובן אדם שרוצה לבוא ולפקוט לו על הצרות שלו צריך לעבור 20 איש, ובסוף גם דוחפים אותו. מי אתה? עם כל הכבוד. בסדר, אז אתה יודע טובה, ברוך השם, זכינו. מה זה ההתנהגות הזאת? מה זה הבזגזות הזאת בזולת? באנשים פשוטים, באנשים שקשי יום. קשה להאמין. השטן עושה לנו כזה תרגיל, הוא מעלה אותך למדרגה, שאתה אומר, אני טמפלן, אני ככה, אני שואל ומשיב, בכל לומדים בתור כדי לשאול אותי קושיות על הגמרא ועל התוספות, ובסוף הוא מתנהג כמו חילת המין האנושי. והייתם חושבים שיש כאן איזה חידוש של הדור שלנו, אבל זה כתוב בגמרא. מה כתוב בגמרא? תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה סרוכה בשוק טובה ממנו. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם שמי שהיה מוגדר לתלמיד חכם לפני 2000 שנה זה אחד שאין שאלה שתשאל אותו והוא לא מונח בסוגיה מאלף עטף בכל סוגיה, בלי ספרים. לא היה ספרים מודפסים אז. כל השעש, כל המשניות, כל החומש בעל פה, חלק שהיו גם בקבלה, רבי עקיבא, רשב"י, אז גם כל הקבלה. זאת אומרת, אין דבר שהם לא היו מונחים בו, אין סוגיה שהם לא היו מונחים בה. כל השיטות, כל הדעות. ואיך זה שהוא כזה טענה, מה אומרים לך עליו חבריו? מי שמידותיו רעות, גאוותן, כעסן, חסר סבלנות, אנוכי, לא אוהב לעשות חסד. אומרים עליו שעכבר מת פה בשכונה, עדיף עליו. עכשיו, לפעמים חז"ל נוקטים בלשון קיצונית כדי לזעזע את בני האדם. לצערי הרב, היום זה כבר לא משפיע. רוב שאנשים עמוק בתומה, למשל, אם אדם היה קדוש היום והיה רואה כזה חז"ל, מיד היה מתחיל לבכות. הוא אומר, עליי מדובר. על מי מדובר? מה, אני, המידות שלי מושלמות? אם הוא היה יושב מול המראה, נעים מאוד, הגיע הזמן להכיר את עצמי. איך אני בגאווה? כישלון חרוץ. איך אני בכעס? יותר עצבני מאריה שואג. איך אני בקנאה? אין לי גרם של ביטחון. כל אדם שקונה אותו בשכונה, אני לא ישן שבועיים. איך אני בעצלות? גרוע מאוד. צריכים 10 פעמים להעיר אותי בבוקר. חסר בושה, שבת מגיע ב-10 בבוקר למוסף. מזל שהוא כהן, מגיע לברכת כהנים, הוא לא היה מגיע ב-4. אדם שאמיתי ובודק את עצמו בהנהגות שלו, אם היה מותר להתאבד, היה קופץ מהחלון. על אלה מדובר, רבותיי, אנשים לפני 2000 שנה שהיו בקיאים בכל פרט בתורה, והיה מציאות שהם לא 100% ענבים, ולא 100% בעלי ביטחון, ולא 100% חרוצים, ויש בהם טיפ טיפה כעס. על אלה מדובר. שמשווים אותם לחתול או עכבר מת בשוק. מי משווה אותם? חז"ל. עכשיו אני שואל אתכם, למה מכל הדוגמאות דווקא בחרו לתת דוגמה של נבלה? יש הרבה ביטויי גנאי, נכון? יכלו להשוות את אותו תלמיד חכם לכלב, בני הדור כפני הכלב, לחזיר, לכל מיני דברים שליליים. למה בחרו להשוות אותו לנבלה סרוכה בשוק? אתם יודעים, כל מילה בחז"ל היא מדודה כחוט השערה ועמוקה מאוד. יפה מאוד. התשובה היא, כי מי שהולך למקום ששם יש נבלה, יום, יומיים, שבוע, הריח מגיע עד 100 מטר. אף אחד לא יכול להחזיק שנייה מעמד בריח הנורא הזאת של הנבלה. כמה שאתה מתקרב לזה, אתה מתעלף.
נורא מהיום. אתה לא רוצה לנשום, אתה רוצה להיחנק, עדיף להיחנק מאשר להריח את זה. נמצא שכל מי שנמצא במקום ששם יש איזו נבלה בשיחים או ליד הפחזבל, כל מקום שהוא, מה עושים האנשים? רצים לכל עבר, בורחים ממנו. רוצים לומר לך חז"ל שיש איזה פלגמט, איזה ארס ברחוב שבחיים שלו לא למד ולא שנה וכל היום מקלל ומגדל ומאיים על אנשים ועושה כל מיני דברים נוראים וכל היום מריבות ומכות וקללות. זה לא ממש חילול השם, כי לאף אחד לא היה ציפיות ממנו. כולם יודעים שהוא בור ועם הארץ, גדל בבית ספר, השפן קיבל נזלת, כל השטויות הכניסו לו בראש, והוא נולד בשכונה עם הפושטקים, וככה הוא נהיה. ברגע שאחד כזה צועק ומקלל, אף אחד לא מזדעזע. אבל אם יבוא עכשיו אחד שבקי בכל השס, ושתי דקות יתנהג כמו אותו אחד מהרחוב, יהיה זעזוע עמוק בכל הקהילה. אנשים יתחילו לעשות חשבון נפש, מה, אני רוצה בכלל לבוא לכנסת עם כזה בן אדם? אני בטוח שאני רוצה ללמוד אצלו בכולל? אני רוצה להזמין אותו למול את בני? אני רוצה שהוא ילמד את הבן שלי לקרוא לבר מצווה? חס וחלילה, אני רוצה להיות בקשר עם אחד כזה. ויש גם כאלה שינצלו את זה לרדת מהדת, כי לפתח חטאת רובץ. אנשים חלשי אופי, כל מה שצריך זה לתת להם את הסיבה הכי קטנה, והם קופצים על זה כמוצא שלל רב. כמוצא שלל רב. טעות אחת של הרב, מיד הוא אומר, עזוב אותי מהדת. לא בגלל הרב, הוא מחפש לצאת מהדת. מה אתה נותן לו את הסיבה? למה שיתלו את זה בך? אתם מבינים רבותיי? אז לכן משווים אותו לנבלה סרוכה בשוק, שאנשים לא יכולים להיות בחברתו, ואז הם בורחים. וברגע שהם בורחים, למי באים בטרוניה בשמיים? לאותו אחד שהבריח אותם. ואיך הוא הבריח אותם? במידות הרעות. ולכן הגאון מווילנה אמר, תיקון המידות זה כל האדם. תיקון המידות זה כל האדם. מהגמרא הזאת של אבא חלקיה למדנו כמה חשוב שאישה תהיה יפה לבעלה. אמנם היום בדורנו, בעולם החרדי, יש דברים שנשכחו מהציבור. זאת אומרת, זה לא מכובד, זה בושה לדבר על זה, זה לא נעים. זה דברים שצריכים להצניע אותם. מה אתה מדבר על זה בדרשות, כבוד הרב? אבל אנשים מחילה מכבודם הם טועים, כי בעבר שמפורסם בשעס, וחזל הכניסו רבשי ורבינה כתבו את זה בשעס, זה דורות שאנשים היו פי מיליון יותר קדושים וטהורים מאיתנו וצנועים ופרושים, וכתבו את זה שנערים בני 12, בני 11, היו קוראים את זה בלימוד שלהם בשעס, אם להם מותר, לנו על אחת כמה וכמה אלף פעמים. כי אנחנו הרבה יותר פרוצים והרבה יותר אפסיים מהם, אז אם להם כתבו כאלה דברים בשעס, לתת להם הכוונה איך להתנהג ומה זה אישה ומה זה איש ומה זה נשואים ומה זה יחסי אישות. וכתוב בגמרא בקידושין, רב חיסדא היה מלמד את הבנות שלו איך להתנהג מבחינה אינטימית עם הבעלים שלהם, מה לא לאכול, איך לשמור על עצמם שלא יהיה להם ריח רע בגוף, איך למשוך אותם כמה שיותר, כל מיני דברים. זה כתובים בגמרא, מה שכתוב בגמרא, רק שוטה יגיד שאסור לדבר על זה. מילא בזמנם הנוצרים היו הורגים אותנו על הדברים שכתובים על המשיח שקר שלהם, אז צנזרו את זה, כי פחדו שיעשו לנו שואה. אבל היום ברוך השם יודעים מה צנזרו. אבל כל שאר הדברים, מי אנחנו שנצנזר? זה מזכיר לי מה שעושים המודרנים באמריקה. באמריקה יש כאלה אנשים מאוד מאוד מעצבנים, הם קוראים לעצמם מודרן אורתודוקס. שמעתם את הביטוי הזה? שמעתם על זה או לא? אנחנו דתיים אבל מודרניים. אז רפורמים כולם יודעים, רפורמים הם כולם בחזקת גויים. גם כבר הקונסרבטיבים של היום כמעט כולם גויים. מודרן אורתודוקס הם לא בחזקת גויים, כי זה רק התחיל לפני 30-40 שנה כל הסיפור שלהם. היום כבר הם עלו עוד שלב, הם קוראים לזה אופן אורתודוקסי. אורתודוקסיה פתוחה. במילים אחרות, איש הישר בעיניו יעשה.
רוצה שאישה תהיה רבנית, שהיא תהיה רבנית. שאישה תקרא בתורה, תביא אותה. שאישה תגיד קדישים, תביא אותה. שהיא תבוא עם חצאית מיני ועקבים, ותעמוד על הבמה עם הטלטלים שלה, ותקרא, וידבר השם אל משה לאמור. זה מה שהם עושים. והם הרשעים הכי גדולים בעולם, כי אין אנשים שמכיסים את הקדוש ברוך הוא יותר מהמזויפים האלה. אין. שעושים מסחרה מהדעת ומבזים אותה בכל מקום. למה הם יותר גרועים מהרפורמים? כי מהרפורמים אף אחד לא מצפה לכלום. רפורמי נשוי לגויה, רפורמי חי עם הבעל שלו, שני משכבי זכר. אז מה הרפורמי הזה, אנחנו נצפה שהוא זה דתי? יבוא לך אחד עם הבעל שלו יד ביד. אני הרבי פה. יש אחד נורמלי שירצה לדבר עם אחד כזה? מי שלא נורמלי ידבר איתו, מי שנורמלי מיד יברח מהבית כנסת שם. יבין לאן הגענו, כי אפילו בכנסייה אין כזה דבר. במסגד אין כזה דבר. שיבוא האחראי שם יחזיק יד לאיזה גבר ויגיד זה הבעל שלי. יש כאלה דברים? זה היה בסדום ועמורה, אבל אצל הגויים אין כאלה דברים. רפורמים כמעט כולם כאלה. קונסרבטיבים גם כבר התערבבו כולם עם גויים. אבל מודרן אורתודוקס זה אנשים שהאבות שלהם היו מאוד דתיים. עברו 30 שנה, אמריקה קלקלה אותם. מה קלקל אותם? החיי רווחה. באמריקה הכל נוצץ, הכל גדול, הכל נגיש, איכות חיים, בתים גדולים, מכוניות גדולות, דלק בזול. עד לא מזמן הכל היה בזול, עכשיו גם שם מתקלקל. יש משבר עולמי, אינפלציה נוראית בכל העולם, אבל כולם היו יודעים, הכל קל פה. חיים קלים, יש לו 5 משרתים, זה 4, זה 2. החיים של היהודים שם באמריקה היו יותר מדי קלים וטובים. שבן אדם חי על סיר הבשר, מה כתוב עליו בתורה? וישמן ישורון, ויברעת, בעטו בקדוש ברוך הוא. לאט לאט נהיו רפורמים. משנים, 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 עד שכבר כמעט לא נשאר מהם כלום. אז, אלה, הם כבר, אתה יודע, הולכים לאוניברסיטה, מתערבבים עם הגויים, טוב, איך אומרים, כמעט מקרה אבוד. אבל בעולם החרדי, ברוך השם, אנשים לא ככה. ויש להם השקפה, הם יודעים מה מותר, מה אסור, מי ראוי להיות רב, מי לא ראוי, יודעים פחות או יותר. ומי שלא יודע, יש לו רב, שואל אותו, כבוד הרב, מותר לשמוע את אותו אחד? לא, בסדר. מותר להזמין אותו? כן, לא. כל אחד, מה שהרב שלו אומר. כדאי לקנות מהאדם הזה תפילין או מזוזות או לא כדאי? כדאי להכניס את הילד לישיבה הזאת או לא כדאי? יש לך חכם, אתה שואל אותו מה לעשות. כל עוד אתה הולך אחר חכם אמיתי, נחשב שההשקפה שלך היא מתוקנת. אפילו שאתה בעצמך עם הארץ, לא למדת את כל דברי רבותינו, ואין לך השקפה אמיתית, כי אתה לא יודע. אבל עצם זה שאתה נדבק לחכם ושואל אותו בכל, דנים אותך בשמיים שההשקפה שלך מתוקנת, כי אתה יודע שאתה לא יודע השקפה נכונה, ולכן אתה שואל, כבוד הרב, יש לי ילד שירד מהדרך. לשלוח אותו לצבא או לא? שאלה קשה. כבוד הרב, יש לי בן שהתחיל להשתמש בסמים, להזמין אותו לשבתות, אולי הוא יקלקל את שאר הילדים. מצד שני, איך אפשר להפנות את הגב לבן, שירגיש שזרקו אותו, ואז מי יודע מה יהיה ממנו? שאלות קשות יש בחיים, מאוד קשות. כבוד הרב, אני רוצה ללכת להשלים עניין, יש לי עדי בית כנסת, תמיד הם על 19 מתפללים, אבל מדברים שם בתפילה, לא מכבדים שם את התפילה, את קריאת התורה. כמעט לא מתפללים, אנשים מודרניים. לעומת זאת יש בית כנסת יותר רחוק, שם מתפללים, שם יש יראת שמיים, שם יש קדושה, ושם לא צריכים עניין, יש 20 עניינים שם. אבל אלה השכנים מתחננים אליי, בגללך לא יהיה לנו מניין, ללכת עם הרגש או עם השכל. שיכסו עליי, התשעה יקפידו עליי, יאכלו לי רע, יראו אותי הולך לבית כנסת הרחוק ובגללי אליי מניין, ואחד מהם צועק, תתבייש לך, אני צריך להגיד קדיש. ומה, תבחי לריב איתו? איך אני אבוא להתפלל אצלכם? אתם מתפללים כמו ליצנים, 2.5 דקות גמרתם את התפילה. מותר להתפלל בכזה מקום, או שאין אצלה מחיצה כשרה. יש הרבה מקומות, המחיצה לא כשרה.
מה עושים כל הצעירים? מחפשים שידוך באמצע עד 18. ככה אתה רואה אותם. למה הם באים לבית כנסת? מחפשים שידוך. I'm looking for a Jewish girl. אבל למה באמצע תפילת 18? למה באמצע קריאת התורה? אז מתי, כבוד הרב? אתם לא מרשים לדבר עם הבנות אחרי התפילה בלובי, יש שם שומר, אז מתי אני אדבר עם בחורה יהודיה? אז למה הוא בא לבית כנסת? בשביל שידור. בקיצור, רבותיי, אנחנו רואים שזה חשוב מאוד. כתוב, נשים ליופי ניתנו, ככה כתוב. אישה חייבת לעשות הכל כדי להיות יפה. מה הפירוש היום בימינו להיות יפה? כמובן מסודרת ונקייה, גדים יפים, מסדרת שערה בפני בעלה כשהם ביחד, לא לאכול דברים שמריחים רע בגוף, להתרחץ כמובן, להיות אסתטית, לסדר את הציפורניים, כל הדברים, אם צריך להסיר שיער, להסיר שיער, וכמובן המשקל, אם בעלה למשל אוהב אישה כבדת בשר, אין לה בעיה, היא יכולה להשמין כמה שהיא רוצה, בעלה אוהב את זה. אבל אם היא יודעת שזה מפריע לבעלה, ולא אכפת לה, היא חוטאת, היא הורסת את השלום בית, ולפעמים אפילו היא גורמת לו לראות בשדות זרים, עד כדי כך. ומי שיגיד לא נכון, אתה קיצוני, אתה מגזים, אבא חילקי המכחיש אותו, לא אני. אם האישה חושבת שבעלה יותר קדוש וצדיק מאבא חילקיה, אני לא יודע באיזה דמיונות היא חיה. ולכן, אישה חייבת לדאוג למראה שלה, גם אם היא נשואה 20 שנה. עזוב, אנחנו כבר זקנים, זה לא מה שהיה פעם. למי בעלך ילך? בן 50 עכשיו. זקנים, מה זקנים? מה את עושה? יוצא מציאות כזאת שהיא מזניחה את עצמה. אין לי מצב רוח, כבוד הרב, אני אוכלת מדיכאון, אני ככה וכו'. עכשיו, מי שמכם חושב שאני מגזים, אני אביא לכם ראיה מהפרשה. כתוב בפרשה, וראית בשביה אשת יפת תואר, וחשקת בה, ולקחת לך לאישה. מלחמת רשות מדובר פה. מלחמת חובה אסור לשבות אנשים. או שיברחו, או שהורגים את כולם. פותחים להם פתח שיברחו, סוגרים אותם משלוש כיוונים, והם בורחים, וזהו זה. מלחמת רשות, אפשר לשבות אותם, הם שלמו לנו מס, הכל, יש דינים בזה. כאן, כיוון שכתוב ושבית השביה, אז משמע שמדובר במלחמת רשות. אז שימו לב למעשה, איציק החרדי, נחל חרדי, איציק מהנחל חרדי, הפלוגה שלו נשלחה ללבנון. מגיעים שם, זה לא כמו היום, יש רכבים, הליקופטרים, מטוסים, הם הולכים לסוסים, סוסים, גמלים, חמורים, בהמות זה היה כלי רכב. מלחמה זה לא כמו היום, יריות, מכונות יריות, רימונים, מטוסים, ארטילריה, פצצות, נשק כימי, לא היה את כל זה. מה היה, טילים, מטוסים, מטוס מוריד טיל, מוריד בניין שלם? לא היה. איך היה נלחמים? חרבות, חץ וקשת וכידונים. מלחמה כמו כזאת יכולה לקחת 7 שנים בלי בכלל ספק. כמה שנים לקח מלחמת כיבוש הארץ? נגד 7 עמים שהיו פה, כמה שנים, זה שהקדוש ברוך הוא נלחם לנו, שהם ילחם לכם ואתם תחרישון. 7 שנים מלחמה, ועוד 7 שנים לחלק את הארץ. זאת אומרת, מהרגע שעכשיו הגענו לגבול של ארץ הקודש, עד שכל אחד יתיישב בביתו תחת גפנו ותחת תאנתו, 14 שנה. אם זה היה היום, שבועיים היה לוקח, אם היה את כלי הנשק שיש היום. היית מוריד לגויים כמות רצינית של חיילים, מיד הם היו בורחים, זה היה נגמר תוך שבוע, כמו מלחמת ששת הימים, ולחלק את הארץ, היום יש לייזרים, מחשבים, כל מיני דברים, צ'יק צ'ק היום מחלקים את האדמה, בקיצור, תוך שבועיים היו מתיישבים בארץ. כמה לקח בזמנם? 14 שנה. 14 שנה.
אז חייל מסכן, עכשיו הוא במלחמה, שנה, שנתיים, שלוש, אין לו לא את אשתו, ואם הוא רווק, אז בכלל עוד הוא מתחיל להזדקן במלחמה כבר. ועכשיו באה לו איזה גויה יפהפייה, מתחילה לחייך לו, היא יש לה תוכנית, מה התוכנית שלה? מה יכול להיות יותר טוב ממני שזה יהודי צדיק, יפה תואר, מהעם הנבחר, ייקח אותי פה מהכלא, ויקח אותי לארץ הקודש, והתחתן איתי, יש יותר כבוד מזה? זה החלום שלה. מה היא עושה? התחילה לחייך לו, איציק, מה נשמע? בוקר טוב, איך הלך לך היום? והוא עכשיו, היצר הרע הורג אותו. כבר הרבה זמן, בלי אשתו, בלי אישה, לא. השתגע כבר. לאט לאט היצר הרע כובש אותו, כובש אותו. בסוף, הוא אומר, אתה יודע מה, אני כבר לא יכול יותר לעמוד בניסיון, אני הולך לעשות עבירה. אומרת לו התורה, חכה, חכה, אתה לא צריך לעשות עבירה. אני כבר ידעתי שאתה לא תעמוד בניסיון. לא רק אתה, כל החיילים. ולכן הקדוש ברוך הוא לא מטיל על אדם משימה או ניסיון שהוא יודע שהוא לא יוכל לעמוד בו. אין כזה דבר. אם קיבלת כזה ניסיון, סימן שאתה יכול לעמוד בו. טוב. אז מה עכשיו? כיוון שהקדוש ברוך הוא יודע שאתה לא יכול לעמוד בו, אז ממילא הוא יתיר לך את הגויה. אבל אנחנו רוצים רק לעזור לך. אנחנו רוצים לעזור לך. בכל זאת תקבל עונש. לא תקבל עונש על זה שבעלת אותה, לא. זה התארנו לך. תקבל עונש שהוא השלכות של הטבע. יש פעולה שבן אדם עושה ויש לה השלכות. אף על פי שהפעולה עצמה לא בהכרח הייתה עבירה, אבל ממה שהוא עשה, ייווצרו אחר כך בעיות קשות. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תשמע, אני רוצה לעזור לך שלא תיגע בה, כי זה לא הדבר הנכון לעשות, זה רע מאוד לנשמה שלך. לכן אני רוצה שתלביש אותה בבגדים של אסירה, תן לה לגלח את הראש, כי אישה שמגלחת את הראש היא נהיית מכוערת יותר ממה שהיא הייתה עם שערות. יכול להיות שהיא עדיין יפה גם בלי שערות, כי יש לה פנים יפות, אבל כולם מודים שהיא פחות יפה מאשר השער שהיה לה. זאת אומרת, לגלח לאישה את הראש זה דבר מגונה או דבר יפה? ככה בורא עולם אמר, לא אני. בורא עולם אמר שזה מגונה. ושהיא תאריך ציפורניים כמו מכשפה, שיהיה לה ציפורניים ארוכות, זה דבר יפה או דבר מגונה? אז למה חצי מהאנשים הדתיות עושות ציפורניים ארוכות? במיוחד באמריקה, ומשלמות על זה הרבה כסף. יש להם כל מיני שמות, פדיקור, מניקור, לא יודע איך קוראים לזה. ככה, כמו מכשפות. והיום כבר מציירים על זה כל מיני כוכבים, לא יודע. למדו מהפורטוריקניות. בושה וחרפה, אבל היא לא מבינה, היא חושבת שזה יפה. אבל לבורא עולם ממש שמחוה. הנה, תראי, הוא רוצה להסניא את הגויה על היהודי. אז מה הוא אומר? תדאג שיתגדל ציפורניים, שתיראה מגעיל. תדאג שיתגלח את הראש, שתיראה מגעיל. תדאג שהבגדים שלה יהיו בגדים של אסירה, שתיראה מגעיל. זה יוריד לך ממנה את התאווה. מי יודע יותר טוב איך הפסיכולוגיה של הגבר עובדת? הוא או הקדוש ברוך הוא? אז הקדוש ברוך הוא מגלה לך סודות איך למעוס באישה. אחד הדברים שהיא תאבד את היופי שלה. ולכן אישה יהודיה שנשואה לבעלה ומזלזלת במראה שלה או באסתטיקה שלה, דהיינו ניקיון וכל זה, היא גורמת שבעלה ימאס בה, אפילו קצת, 5%, עדיין נמשך אליה, עדיין אוהב אותה, אדם צדיק, הוא אוהב אותה רוחנית, לא רק פיזית, אבל חלק מהניסויים זה פיזי, אי אפשר להתעלם מזה. ניסויים שאין בהם יחסי אישות הם לא ניסויים. אדם בזמנם היה מקדש אישה ביחסי אישות, אתם יודעים את זה? אדם היה אומר לאישה, הרי את מקודשת לי בביאה זו. מעמידים שני עדי איכות, נכנס, עושה איתה מעשה, והיא מסכימה, והיא אשתו, מהרגע שהוא היה איתה, היא נהיית אשתו. היום יש שאלה בהלכה אם אדם חי עם חברה, חילוני. יש לו חברה, אני יודע מה שנה, ועבר לגור איתה. חיים כמו בעל ואישה. עושים קניות, 100% כמו בעל ואישה, בלי חופה וקידושים. עכשיו נפרדו.
רבו, נפרדו. האישה הזאת צריכה גט או לא? היא נחשבת אשת איש או לא? יש שיטות בהלכה שהיא צריכה גט מהספק. למה? כי היא כבר חיה איתו כאישה לכל דבר. להלכה היא לא צריכה גט. למה? כי בזמנם על דבר כזה ודאי היא הייתה צריכה גט, כי אדם היה מקדש אישה בביאה. היום אף אחד בעולם לא מקדש אישה בביאה, אין כזה דבר. גם אם יהיה 100 ביאות. לכן, כיוון שהיום לא דרך העולם, אף אחד בביאה לא מכוון לקנות אותה להיות אשתו, והיא לא מתכוונת להפך לאשתו בזמן ביאה, וגם אנשים שחיים ביחד ועושים את העבירות שלהם, אין עדי קידושין, וקידושים ללא עדים אינם קידושים. גם אדם תופס את החברה שלו בחדר, שם לה טבעת על היד, ואומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, והיא אומרת, כן, מקודשת, איזה כיף, מה, אני אשתך, צוחקים. כל עוד לא היה שני עדים שומרי שבת, הם לא נשואים. אם היה 100 חילונים שם בחדר, וכולם מחאו כפיים פה בבתי ספר החילונים, מזל טוב! אם היו כולם מחללי שבת, הזוג הזה ניצל. אבל היה פה מעשה אחד, רבותיי, לפני הרבה שנים, 40 שנה, חכם עובדיה הביא את זה לפני 30 שנה, את המעשה הזה, באחת הדרשות שלו. הוא טוען שהוא היה דיין בפתח תקווה, לדעתי זה לפחות 50 שנה, שהוא היה בדין שם, הגיע אליו מעשה שהיה באחד הבתי ספר החילונים. בחור חילוני שם טבעת לבחורה חילונית, אמר לה, הרי את מקודשת לי, היו שם המון חילונים מסביב, מחאו כפיים, וזה שבא לרב עובדיה לדווח לו על המקרה, אדם עם כיפה. אמנם הולך לבית ספר חילוני, אבל היה דתילוני. דתילוני הוא היה. אבל שומר שבת. עכשיו הוא בא לרב עובדיה לספר לו על המעשה. הרב עובדיה אמר לו, היו שם עוד שומרי שבת? אומר, לא, רק אני. כולם שם חילונים. אתה בטוח? כן. אומר, אף על פי שמעיקר הדין צריך שני עדים, עד אחד זה לא תופס בקידושין, כיוון שיש פוסקים שמחמירים בזה, שאפילו אם עד אחד כשר צריכים לתת לאישה גט, לך תרשום אותה ברבנות. הלך לרבנות, נתן את השם של הבחורה הזאת, רשמו אותה כאשת איש. חלפו להם כמה שנים, גמרה בית ספר, היא באה להתחתן עם בחיר ליבה, אומרים לה, גברת, את רשומה פה כנשואה. מה? איזה נשואה? פעם ראשונה אני באה לפה לרבנות, מה פתאום נשואה? בתאריך כך וכך, בבית ספר כך וכך, בשעה כך וכך, אדם בשם כך וכך קידש אותך לאישה, לעיני עדים, כולם אמרו מזל טוב, מחאו כפיים, זוכרת? מה? זה היה בדיחה! מה פתאום? אני לא סובלת אותו בכלל, מה לי ולא, בחיים לא נגעתי בו. מה אני יכולה לעשות? אני רק הפקידה פה. את צריכה לקבל ממנו גט. באו לאותו נבל, אומרים, תשמע, עשית מעשה כך וכך לפני כמה שנים, האישה הזאת צריכה להתחתן עכשיו, תן לה גט. מה אומר? לא, שתשלם לי 10,000 דולר, אם היא רוצה גט. למד את הטריק. למד את הטריק. שלחו לו רבנים מהרבנות, תראו איזה סג עניין מדבר כזה שטותי. מתחננים אליו, תן לה גט, יש לה תאריך חתונה. לא. 10,000, אם תמשיכו לעצבן אותי, אני אכפיל את הסכום. אתם יודעים, היום יש הרבה נשים עגונות בעולם. למה הנשים עגונות? כי הן חייבות לקבל גט מהבעל. כתוב ונתן לספר כריתות. כל עוד הבעל לא קראת אותה, את הנשמה שלו מהנשמה שלה, הם עדיין קשורים זה בזה. אפילו אם הם לא חיים ביחד, כבר 10 שנים הם פרודים. היא עדיין אשת איש, כל מי שנוגע בה חייב מיתה. זה שהיא גמרה עם בעלה והיא שונאת אותו והוא שונא אותה והם לא מדברים כבר כמה שנים, כל עוד הוא לא נתן לה גט, מי שנוגע בה חייב מיתה. אז עכשיו, הבאים החילונים היום אומרים, אוף, נמאס מהדת הזאת. למה מתייחסים לבחורות כמו לזבל, כאילו שהיא איזה חפץ?
מה, היא שפחה שלו? בגלל שהוא לא רוצה לתת לגט, היא כל החיים תישאר עגונה ולא תתחתן ותמות ככה ותנבול? אין לה ילדים, אין לה כלום, התחתנה עם פסיכופת, הרביץ לה, עינה אותה, שנתיים, שלוש, לא מספיק מה שהיא סבלה, עכשיו גם הוא צריכה להתחנן אליו ולשלם לו כסף? הוא שוחט את המשפחה שלה? צודקים החילונים או לא? למה לא? בוא נהיה על שאמת, מה שהם אומרים שהם צודקים, צריך להודות על האמת. צודקים או לא צודקים? לא צודקים, למה לא? רגע. זה שכתוב בתורה, אנחנו הרי יודעים, כי בגלל זה הם עגונות. אם לא כתוב בתורה, אז הם משחררים אותם בלי הבעל. אנחנו מוגבלים. כתוב בתורה שאישה חייבת גט. בלי זה יש את איש. וכתוב שהבעל צריך לתת את הגט מרצונו, לא במכות ואגרופים וכפייה וכל זה. אבל יש דרך איך לזרז את הבעל לתת את הגט. נוקטים נגדו כל מיני סנקציות. התשובה היא, הטענות שלהם כלפי חוץ נראות מאוד הגיוניות, אבל כולם הם שקר אחד גמור, ולא רק שקר, נוכלות, חוצפה ועזות פנים. למה? איך מטענות הגיוניות קפצתי עכשיו לחוצפה ולעזות פנים ונוכלות? פשוט מאוד. התורה אומרת, אם אותו אחד לא רוצה לתת לגט, מה עושים? מביאים אותו לבית דין. מתחילים לנקוט נגדו סנקציות. אתה לא תוכל להסתובב פה ברחוב, אף אחד לא ידבר איתך. לא תיכנס לבית כנסת, לא תקבל עלייה לתורה. אף אחד לא יישב ללמוד איתך, אף אחד לא יקנה אצלך בחנות. נותנים לו הפחדות. אני אמות, לא נותן לגט. יש כאלה. נכניס אותך למאסר. תכניסו. תפסיד את הביזנס, תפסיד את הבית, לא אכפת לי. ניתן עליך כנס כבד, לא אכפת לי. אני אמות ולא אתן לגט. עד שאני לא מת, היא לא, בחיים היא לא תתחתן. יש כאלה, רבותה, יש כאלה חילות, יש. ועוד פעם אני אומר, גם אם האישה הזאת הייתה נוראית, רשעית, ארורה, כפויה טובה, מה שאתה רק תגיד. בסופו של דבר החלטתם להתגרש, אתה צריך להעביר על מידותיך. תן לה את הגט ושחרר אותה. חוץ מזה שזה לא טוב לך שהיא קשורה לך. כי מה אם תרצה אתה להתחתן? מותר לגבר להתחתן עם שני נשים על פי התורה. זה לא כל כך פשוט. אתה כתבת בכתובה, בתקיעת כף, שאתה נשבע שלא תישא אישה אחרת, אם אתה ספרדי. אם אתה אשכנזי, אתה תחת החרם של רבנו גרשום. כבר 1,010 שנים החרם הזה. אי אפשר לגבר אשכנזי לשאת שתי נשים. ספרדי אמנם מעיקר הדין מותר לו, אבל כבר 500 שנה כותבים בכתובה ונשבע לה שלא יישא אישה אחרת בתקיעת קו, זה נדר. מותר לשבור נדרים מהתורה? זה איסור דאורייתא, אסור לעשות את זה. וחתמת, ושני עדים חותמים, אתה לא יכול להגיד לא. אם יבואו 100 רבנים ויראו שהמקרה שלך הוא יוצא דופן ויש מקום להתיר לך, אז יש כזה דבר שנקרא היתר 100 רבנים. כש100 רבנים מודים שהמקרה שלך יוצא דופן, אז תוכל להתחתן עם עוד אישה. נגיד שהאישה לא רוצה לקבל גט, מסרבת. והם כבר לא ביחד, היא עוד אחרי 10 שנים של התקוות שהוא יחזור אליה. מה פתאום, גברת, הוא לא חוזר אלייך, אין שום דבר. אז בסוף מתירים לו. עכשיו תשמעו טוב. בסוף, אחרי שכל מה שאימו עליו לא עזר, מתחילים לתת לו מכות. מביאים שוט. בום! אתה נותן גט? לא! בום! איי! אתה נותן? לא! בום! קיבל כך וכך מכות? טוב, תביא את הנייר. חותם, שואלים, הרי כתוב שהוא צריך לתת את הגט מרצונו. זה גט מעושה, גט מעושה, פרושו, אילצת את הבן אדם לתת, זה לא רצונו. מסביר הרמב״ם, האדם היהודי, הלב שלו רוצה לתת, הוא לא רוצה להיות חוטף, הוא לא רוצה להיות אנס, הוא לא רוצה להיות רוצח, הוא לא רוצה להיות חומס. אלא היצר הרע, רוח התומה יושבת עליו, המידות הרעות, שזה הכל בא מהיצר הרע, מהשטן, התאוות, היצר של הנקם, הקנאה והכבוד והגאווה ומה יגידו, ואנשים שמחממים אותו, פתאום כל אחד נהיה יועץ נישואים.
אחרי כל הקליפות וכמה ספירות שהוא יקבל, הוא ייתן. ואחרי שבוע שהוא נתן, אני אגיד, ברוך שפטרני. למה? כי ברצון האמיתי שלו הוא רוצה לתת. עכשיו, באים לך פה השמאלנים, אם רב אחד ישלח שני בריונים לאחד שלא נותן לאשתו גט, אתה נותן גט? או שנראה לך איך נותנים גט בדרך הקשה? אם ייתנו לו סתירה אחת, מה יקרה להם? 5 שנים מאסר. יש מקרה כזה בניו יורק. רב אחד הלך 3 שנים לכלא על זה ששלח בן אדם להוציא גט בכוח ממישהו, שיגן איזה אישה. המישהו הזה נתן לו כמה מכות רציניות, הנוכל המוסר הזה הלך למשטרה, מסר אותו, שזה אין לו חלק לעולם הבא מוסר, אחד שמוסר יהודי לשלטונות. והוא קיבל כמה שנים מאסר. והוא היה ראש ישיבה. ישיבה התנהלה כמה שנים בלי ראש ישיבה. אז אותו דבר פה. אם רב ישלח מישהו שיעכה בן אדם כדי שייתן גט לאשתו לשחרר אותה, כוונתו של הרב להציל את חייה. אבל השמאלנים מיד ידאגו לאסור אותו ולהראות את הפרצוף שלו בכל הטלוויזיות שלהם. ובסוף הם כובלים לרבנים את הידיים, מנטרלים את הבית דין, ושהאישה סובלת, את מי הם מאשימים? את אלה שהם קצצו להם את הנוצות. יש לך עכשיו יונה, גזרת לה את הנוצות ואת הכנפיים, היא לא יכולה לעוף. וכל היום אתה אומר, איזה יונה בזויה, לפחות היית יכולה לעוף. מה התועלת שבך? אפילו לעוף את לא יכולה. שוטה שכמוך. היא לא יכולה לעוף, בגלל שאתה כל שבוע גוזר לה את הכנפיים ואת הנוצות. איך היא תעוף? עם העצמות? אתה גוזר לה את הנוצות, אתה בא בתלונות? זה מה שהם עושים פה לדיינים. דרך אגב, זה לא רק בגיטים, זה בכל דבר. אם אישה הולכת ומבקשת גירושים בבית משפט חרדי, ואחר כך רואה שזה לא נוטל את כיוונה, כי היא זנתה ועשתה כל מיני דברים שלא יעשו, היא מיד רוצה להחליף לבית משפט חילוני. ברגע שהיא עברה לחילוני, החילוני מבטל את הדתי. אף על פי שהם עמי הארצות שלא יודעים לקרוא דף אחד גמרא, אף אחד מהשופטים הבורים האלה, יושבים דיינים שלמדו 70 שנה גאוני עולם, את הדיינים הם מבטלים כאילו הם קליפת השום, והם הבורים ועמי הארצות שאפילו עברית תקינה אינם יודעים לדבר. הם באים ומחליטים מה טוב ומה רע. למשל, בבית דין רבני, אישה שזנתה, היא לא תקבל שום זכויות, ובוודאי לא את הכתובה. זה הלכה. בית משפט שמאלני בתל אביב, לא רק שייתן לה את כל הזה, חצי מהעסק, חצי מהבית, לפעמים את כל הבית, וגם ייתן לה את הילדים. זאת אומרת, חוטא ונזכר. גם חטאה, גם זנתה, גם הרסה את הבית, גם בקדה בבעלה שנתן את הנשמה שלו לנשמה, ובסוף התקבל הכל. זה בית משפט של גויים. עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, ומוח ריק, ריק מתוכן, אין בו כלום, חוץ מהאוויר. זהו זה, העיקר קוראים לעצמם שופטים, לובשים איזו גלימה שחורה. וכתוב שבעוון הדיינים האלה בא אסונות לעולם. אין בן דוד בא עד שלא יכלו הדיינים הרשעים האלה מן הדור. וזה אנחנו רואים היום, שימו לב, מלחמה, כל המלחמה הזאת בבגץ, כל זה, אתם רואים שאי אפשר עליהם. הרשת הארסית שלהם השתלטה על כל מטר מרובע במדינה. אין דבר שהם לא שולטים בו. שולטים לגמרי בצבא, שולטים לגמרי במשטרה, שולטים לגמרי בכל הפרקליטויות בכל הארץ, שולטים בכל בית משפט, שולטים בעליון, שולטים בעיתונות, שולטים באינטרנט, שולטים בהכל. הימין פה בארץ זה קליפת השום, אבק ברוח, אין לו אפילו אחוז אחיזה, כלום. אין ימין בארץ, זה סתם רמאות אחת גדולה. כל ממשלות הימין שהיו פה מעולם לא החליטו שום החלטה, כי בסופו של דבר מי שמחליט את ההחלטות זה רק הבג"ץ. ברגע שאתה משחק בנדמה לי כאילו אתה איזה ראש ממשלה ורוצה להעביר חוק, וכל שנייה מתקשרים אליך, רד מזה, זה הולך ליפול בבג"ץ. כל חוק שרוצים הממשלה החדשה להעביר, מיד מתקשרת היועצת הזאת, לא יודע איך קוראים לה.
ואומרת, זה לא יעבור, אני כבר מתנגדת, ואני הנציגה של המשטרה, של הממשלה. אז מה יהיה בבג"ץ? אם אני מתנגדת לאלה שאני עובדת עבורם, בכל ההחלטות שהם רוצים להעביר, אתה מצפה שהבג"ץ יעביר? ייצור סתם. עבדים אשלו בנו, פורק אין מידם. כל זה כתוב בזוהר. ישלטו בארץ ואחרית הימים צאצאי הערב רב. שלטון ללא מצרים. מצד אחד זה מאוד מדכא, אני מרגיש בשפת גוף שלכם את העצבות. מצד שני יש לי בשורה מאוד טובה בשבילכם, שזה אחד התנאים ההכרחיים לביאת משיח. כי ככה השם כתב, שאחד הסימנים שיהיו לפני ביאת משיח, החוצפה תסגה, ירחת ימאסו, חוכמת סופרים תסרח, פני הדור כפני הכלב. זאת אומרת, כל מה שקורה לנו היום כבר נכתב לנו לפני 2000 שנה בגמרא במסכת סוטה. ועוד, שישלטו בארץ לפני ביאת משיח צאצאי הערב רב, עד שהוא יבוא. וביום שהוא יבוא, הם יצאו להילחם בו, הוא ישרוף אותם באבל פיו. אני אמרתי את זה לפני איזה שנתיים באיזה דרשה, זה הגיע ליד של איזה עיתונאי שמאלני, עשה עליי כתבה. מה הכותרת? הרב המפורסם טוען שיבוא בקרוב המשיח וישרוף את כל חיילי צה"ל וישרוף את כל הטייסים. בונים לעצמם תיאוריות. מה אתה אומר? מה הם כותבים? בכלל אין שום קשר. אבל תפסו משהו שיכולים, איך אומרים, להפיל אותך במניפולציות שלהם. ומה שכן מצחיק פה בכל הקטע הזה, מילא אני השור הזורם בעיניהם, אבל לקחו את הרב הכי עדין נפש, הכי בעל מידות, מי הרב הכי בעל מידות בארץ ובעולם היום? הכי קלאס, הרב זמיר, הנה אתם רואים, אפילו לא הייתי צריך להגיד, ידעתם כבר. לקחו את הרב זמיר כהן, לקחו תמונה שלי ושלו בסמינר בלוס אנג'לס, שאנחנו עם הטלית והתפילית בשחרית, והכניסו גם אותו לתמונה. למה? חלק חסידים של מזרחי, חלק לא סובלים את מזרחי, אוהבים את הרב זמיר, את העדינות ואת החוכמה, אז איך אנחנו נפיל את כולם? הנה, שמים גם את מזרחי, שמים גם את הרב זמיר. מי שאוהב אותו, עכשיו ישנא אותו, ומי שאוהב אותו, עכשיו ישנא אותו, וככה הפלנו 10,000 חסידים של הדת ברגע. אבל כתוב, סוף האמת, תמיד בסוף לצאת לאור. לעת עתה, זה איך אמר פעם הרשע הזה חלוץ, זה מכה קטנה בכנף, איך הוא אמר? מכה קלה בכנף? הוא הלך להפציץ איזה בית של פלסטינאים. היה רמטכ"ל, הוא היה מפקד חיל האוויר. אז אמרו לו, תגיד, אתה לא מתבייש, אתה זורק פצצות על משפחות פלסטיניות? נפגעו מזה אנשים חפים מפשע. אז הוא לא היה כזה שמאלני עוכר ישראל כמו היום. מה הוא ענה? לא, אני לא מתבייש, זה מכה קנה, קלה בכנף. זה כמו שהכנף שלי קיבל איזה מכה בטיסה, טק! זה בשבילי, מה קורה? כשהוא משחרר את הפצצה, הכנף קבל מכה מהזעזוע. זה מזעזע את כל המטוס. כי בצד אחד עוד יש, אולי בצד השני אין. איך שהוא משחרר, המטוס כזה רועד לשנייה. זה הכוונה. הכנף ככה רועד. ובמהירות של F-16 זה מזיז את כל המערכת. זה מה שהוא התכוון, מכה קטנה בכנף, כאילו אני מצפצף עליהם. הם באים לרצוח אותנו, נוריד עליהם פצצות. מה קרה שהוא נהיה היום יותר שמאלני מיוסי שריד? איך זה קרה שהוא נהיה כל כך שונא את הימין ואת הדת? שמתם לב שכל אלה שהיו ימנים קיצוניים, כולם נהיו שמאלנים קיצוניים? אתם שואלים את עצמכם מה קרה פה? מה זה, יש פה הוקוס פוקוס? מה, נותנים להם לשתות איזה שיקוי? אולי יש איזו מכשפה שעשתה איזה שיקוי. אתה שותה, היית ימני, יצאת שמאלני. יש כזה דבר או לא? מה אתם אומרים? איך ליברמן, שהיה יותר כהניסט מכהנא, פתאום נהיה עוכר ישראל, שונא הימין, מגן על השמאל בחירוף נפש? מה הולך פה? איך גדעון סער שטען שהוא ימני ורצה לעשות רפורמה בבית המשפט, איך הוא נהיה יותר שמאלני מכל אחד שאי פעם היה? ובנט, שאמר אני יותר ימני מ... איך קוראים לו? מביבי.
פתאום הלך עם האחים המוסלמים. מה הולך פה? איך כל אחד שהציג את עצמו מאז ומעולם, מתחילת הקריירה כימני קיצוני, הפך לשמאלני קיצוני, שגם מזיק לעם ישראל בצורה דרסטית? מה קרה? מי יודע מה קרה? פחד. פחד ממי? בגץ. בגץ, וגם אוספים עליהם כל הזמן אינפורמציה. אנחנו יודעים עליך את זה, אנחנו יודעים על המקרה הזה, אנחנו יודעים על המקרה ההוא שקיבלת כספים, אנחנו יודעים על הבחורה הזאת, כדאי מאוד שאשתך לא תדע שהיית שם בשליחות. אנחנו, יש לנו הכל, שולחים לו כמה תמונות, הוציאו לו מהטלפון, שמו להם כל מיני תוכנות רוגלה בלי רשות, בלי צווים, ואומרים לו, אתה רואה, זה יש לנו עליך. אבל מה, אנחנו מוכנים לשכוח מכל מה שיש לנו, תיישר איתנו קו, ניתן לך להישאר שר ביטחון, תישאר ראש ממשלה, תישאר רמטכ"ל, תהיה מפכ"ל, תהיה הכל. רק תעשה את כל מה שאנחנו אומרים לך. ככה זה עובד. ככה זה עובד. כל בן אדם שמגיע לחקירה אצלם, בלהב, חוץ מהטביעות אצבעות שמתייחסים אליו כמו רוצח וזה, מורידים לו את כל מה שיש לו בטלפון. לא נותנים לך לצאת עד שהם לא מורידים לך את כל הדברים שלך. אומר להם, רגע, יש לי תמונות אישיות, אישה, ילדים, משפחה, מה זה נוגע אליכם עכשיו, למה שאתם שואלים? אל תדאג, מה, אתה לא סומך עלינו? ממש סומך עליכם. מורידים לך הכל, ועכשיו הם יודעים את כל מה שיש לך, כל הפרטים שלך, חשבונות בנק, רשימות שעשית, הכל אצלם, ואחרי שהם זה, הם מתחילים להם עליך. תיזהר כך וכך, אנחנו עדיין לא החלטנו אם להגיש נגדך כתב אישום, לעת עתה אנחנו ממתינים, נראה איך תתנהג. איזה אחד ששפטו אותו פה בבית משפט, אומר לי, תשמע, אסור לי לספר. השופטת אימה עליי. אומרת, אם אני אשמע דבר כזה שזה דלף לאינטרנט ולתקשורת, אני אקרא לך חזרה לדין ויחמיר איתך במלוא חומרת הדין. עכשיו יצאת בזול. אבל אסור לך לספר מה שהיה פה. כי הם יודעים שאם זה ידלוף, זה יהיה... אנשים יכנסו לטירוף. מה שעשו לו בדין. אבל הוא סיפר לי מה עשו לו שם בדין. והוא אומר, אתה לא מבין, הם לא משאירים לך ברירה. הם מכריחים אותך לכתוב התנצלות, לחזור בך, להפסיק, לוותר, וגם לשלם כסף, ואומרים, עוד יצאת בזול. אם אתה תעצבן אותנו, אתה תראה מה אנחנו נעשה לך. לכן רק טיפש ייכנס היום לפוליטיקה. כל מי שנכנס לפוליטיקה זה מתכון שיגמרו לו את החיים ואת המשפחה. ומי שנקי, ידביקו לו כבר תיק. זה רק עניין של זמן עד שידביקו גם ליריב לוין איזה משהו. הם מתים למצוא עליו משהו. נפלו באחד ישר, אחד ענב, גר בדירה קטנה במודיעין. הוא לא מתערבב עם כל מיני אילי הון, לא קיבל מתנות ותרומות מאף אחד. איש שמדבר ביושר ומאמין במה שהוא עושה. הם מתים לתפוס עליו משהו פלילי, לא מוצאים. אחרי שלא ימצאו, ידביקו לו כבר משהו. מקרה שלא, זה לא יעבוד. אם ישלחו לו איזה יפיפייה לפתות אותו, most likely זה לא יעבוד. הוא לא מטומטם, הוא יברח, הוא יבין. אבל יכולים להפיל אותו בדברים אחרים. ככה זה עובד, רבותיי. ככה עובדים הערב רב. זה לא רק פה לצערנו, זה בהרבה מדינות ככה. בהרבה מדינות זה ככה. אתם יודעים, ה-CIA מחסל אמריקאים. מחסל אמריקאים. זה תאר לך שהמוסד יתחיל לחסל ישראלים. תאר לך עכשיו איזה ישראלי לא מוצא חן בעיני הממשלה, נותנים פקודה למוסד שילכו לחסל אותו. מורידים אותו מהכביש והוא מת. אני לא ידוע לי שאי פעם נעשה כזה דבר, שהשב"כ או המוסד חיסל ישראלים. תראה, אם יבוא ישראלי וירצה לפוצץ איזה בניין, צריכים להציל את האנשים שם, אז מותר להרוג אותו. אני לא מדבר על כאלה אנשים, אני מדבר עכשיו סתם אחד שאומר דברים שלא מוצא חן בעיניהם. באמריקה השלטון יכול לחסל בן אדם. שולחים מישהו מה-CNN ומוריד אותו. וכבר נתפסו אנשים מה-CIA שנשלחו לחסל, בהוראה של נשיאים. מורידים מטוסים, הנה פוטין עכשיו הוריד את ההוא. הוריד אותו. והוא אפילו לא אכפת לו שיודעים שזה הוא. זה לא מזיז לו בכלל. מה, אני צריך לעשות לכם חשבון? הוא מרד,
בוגד מורידים. שולח פוטין מישהו, שם לה פצצה, מפוצץ אותו, אבל היו עוד כמה אנשים בטיסה. זה נקרא collateral damage. אתם יודעים מה זה collateral damage? נזק משני. ילדים, אנשים בטיסה, העיקר את הבוגד הורדנו. זה בעולם יותר גרוע מפה. רק שבמדינת היהודים היית מצפה שהעניינים התנהגו קצת אחרת מאצל הגויים, אבל אין הבדל. לפני שנסיים, רבותיי, אז הקדוש ברוך הוא אומר, תן לה לעשות קרחת כדי שתתגנה עליך. תביא אותה שתפקה חודש ימים. אישה שבוכה, היא מתייפה או מתחערת? כתוב, ועיני לאה רכות, מרוב שהייתה בוכה שהיא אמורה ליפול בידיים של עשיו, היא כל הזמן בכתה. זה מכער את העיניים, הבכי הזה, הדיכאון, העצבות הזאת. לכן, אנחנו רואים שבורא עולם עשה הכל כדי שהתאווה תמות. ובסוף, בא בורא עולם ונתן את המכה בפטיש. אם אחרי הקרחת, ואחרי הציפורניים, ואחרי הבגדים הבלויים בשבי, ואחרי חודש היא ישבה ובכתה, ועלתה לך על העצבים עם כל הבחיות שלה, לאבא שלה, המחבל, מלבנון, עדיין אתה רוצה אותה, אני נכנע. אבל תדע שתשלם על זה ביוקר. איך? אתה מתיר לי ובסוף נותן לי עונש? כן. זו מציאות, זה לא עונש. מה המציאות? סוף העניין שהיא תהפך לסנועה בעיניך, כי כל אהבה התלויה בדבר, בטל הדבר, בטל האהבה, הרי לא תשאר יפה לנצח. ופתאום אתה תראה שהלכה לך את האהבה ועכשיו היא מותרת לך, שמיום ליום אתה שונא אותה יותר. והילד שיוולד לך ממנה, יהפך לבן סורר ומורה. יש לי אני קושייה אליכם. בגמרא יש דעה שמעולם לא היה בן סורר ומורה. מצד שני, יש טענה נגד דוד המלך שלקח יפת תואר, גויה, ויצא לו ממנה בן סורר ומורה. מי? שניים היה לו. שניים. אדוניה ואבשלום. אני רוצה רק לקרוא לכם קטע על הדבר הזה, על אדוניה ואבשלום, ותסבירו לי את הדעה בגמרא שלא היה מעולם בן סורר ומורר. אז כתוב לך מפורש בחזן שדוד המלך היה לו שניים כאלה. תשמעו טוב רבותיי, וזה נסיים. דוד המלך באחד המלחמות לקח את חגית לאישה, הולידה לו את אדוניה. בבוא העת קם אדוניה והתנסה למלוך. דוד בן 70, בוסס, קר לו, מביאים לו שם נערה שתחמם אותו וכולי, יודעים שהוא ביומיו האחרונים והוא לא מצליח להתחמם. ושלמה בן 13, וזה אדוניה ניצל את ההזדמנות, עשה מיד מסיבת עיתונאים, הזמין חלק מהרבנים, מהמפקדים. אתם איתי? מי שהולך איתי עכשיו, ירוויח בגדול. מי שלא, כשאני אמלוך, ישלם את המחיר. חלק הלכו איתו, חלק לא. חלק נשארו נאמנים לדוד. מעמיד לו 50 אנשים שירוצו לפניו, רכב ופרשים. כתוב, ולא עצבו אביו מימיו, לאמור, מדוע ככה עשית? דוד, כל ימיו אדוניה זה היה טיפוס בעייתי, ודוד לא הוכיח אותו, לא נתן לו מוסר. אם דוד היה נותן לו מוסר, אתם יודעים שמוסר זה הדבר היחיד שיכול להציל את האדם. אין דבר אחר, שום סדנה לא תעזור, שום דבר, רק לימוד המוסר מזעזע את הלב, נותן לאדם הרגשה שהוא כפוי טובה, הרגשת רגשי אשמה, הרגשה של בושה, הרגשה של גועל נפש, איך אני מתנהג ככה לקדוש ברוך הוא, ושהוא שומע גם מה יהיה הסוף שלו, זה כבר נותן לו את הדחיפה הסופית לחזור בתשובה. ואם כל זה לא עזר, גדל והתקדש מרבה.
למה דוד לא הוכיח ויסר את אדוניה? הרי דוד היה צדיק וחסיד, איך הוא יכול לראות שהבן שלו ככה מתנדנד? אומר הבן ישחי הקדוש בשם המערי, לאמור, מדוע ככה עשית? כאשר אב מוכיח את בנו, מחפש הילד תמיד תירוץ שיסביר את מעשיו ויתלה את האשמה במעשה שעשה באביו או בכל גורם אחר. זה בגללך אבא, זה בגלל שלא נתת לי כסף, זה בגלל שאתה קשוח איתי, זה בגלל שככה, כל דבר, או הוא עשה, זה בגללה, זה בגללו. כיוון שאדוניה היה בן של אשת יפת תואר, חגית, שנטל דוד במלחמה, אם היה דוד מתעונן בפניו על מעשיו ומרדנותו, היה יכול לומר לאביו, מדוע ככה עשיתי? מדוע נשאת יפת תואר? לא ידעת את דברי החכמים שאמרו שמי שנושא יפת תואר סופו להוליד ממנה בן סורר ומורה שיקום וימרוד באביו? אם ככה, מה תלין עליי? אתה השם. צריך לגייר אותה, אבל יש מחלוקת הפוסקים, קודם כל אם בועל אותה במלחמה כדי להרגיע את העצר הרע, אחר כך מתחיל כל התהליך. ויש דעה שהוא לא נוגע בה, אבל כיוון שהוא יודע שהיא שלו, והיא כבר מסכימה לבוא איתו והכל, הוא כבר נרגע לו העצר הרע. הוא אומר, טוב, מחכה עוד חודשיים שלוש, העיקר שהיא כבר שלי. כמו אדם שכבר שיתחו אותו, הוא התארס, יודע עוד חודשיים החתונה, הוא לא בלחץ יותר. כל עוד לא הייתה לו אישה, הוא מאוד בלחץ. בין כך ובין כך, זה תמוע. גם אם עכשיו הוא היה איתה פעם אחת, מי אמר שזה קירר לו את היצר? זה קירר את היצר ליומיים שלוש. מי אמר שהוא יחזיק עכשיו עוד שישה חודשים מעמד? וגם אם הוא לא היה איתה, מה יועיל עכשיו שהוא ייקח אותה עוד שישה חודשים לבית? הוא חוזר כבר לאשתו, או חוזר לקהילה, הוא כבר התחתן. מה הוא צריך אותה? הוא היה צריך אותה במלחמה. בין במן דאמר הזה לבין למן דאמר השני, שניהם לא ברור. אתמול דיברתי על זה בעריכות. אין זמן לחזור על זה שוב. אבל בכל אופן, הוא אומר לו, אדוניה יכול, ונשחל אומר, אדוניה יכול להגיד לו, מה אתה מאשים אותי? אני ככה, אני רשע, בגלל שאתה התחתנת עם הגויה יפת תואר, ואני בן סורר ומורה באשמתך, זה לא בידי. לא יכולתי להיות אחרת. בסופו של דבר בא נתן הנביא והביא את בת שבע ודיברו עם דוד ברגע האחרון, ודוד הכריז ששלמה המלך יהיה המלך, ואדוניה הזה נשאר עם הבושות בידיים. ושלמה זכה במלוכה. אם לא שיתוף פעולה מנתן שהכניס אותה לדוד רגע לפני שעזב את העולם, הוא היה מצליח במזימתו. והדבר האחרון להיום, וראית בשבי האשת יפת תואר, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע, שאם אין הקדוש ברוך הוא מתירה, יישאנה באיסור, אבל אם נשאה, סופו להיות צונאה, שנאמר אחריו, כי תהיינה לאיש שני נשים, האחת טהורה ואחת צנועה, וסופו להוליד ממנה בן סורר ומורה, ולכן ישמחו הפרשיות האלה. אומר רבותיי, שימו לב, אבשלום, מי הייתה אימא שלו? אבשלום גם בן סורר ומורה. מי הייתה אימא שלו? מאחה, שמעתם עליה עם עין. מאחה, היא מאחה לו את החיים. שהייתה אשת יפת תואר שלקח דוד המלך. פעמיים, מרד בדוד אבי ונהג בו כבן סורר ומורה. באותה שעה נמלט דוד מפני בנו ומחבר את מזמור, איזה מזמור בתהילים? מי קורא פה הרבה תהילים? יפה, גימל, מזמור גימל, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו. למה נאמר מזמור? מזמור זה על אירוע שמח, ופה יש טרגדיה נוראית, שהבן שלך מבריח אותך מהארמון ואתה רץ למערות להתחבא ולהילחם על חייך. מה פה מזמור? הגמרא אומרת, מזמור לדוד ולא קינה לדוד. היה צריך להיות קינה, קינה על דבר, על טרגדיה, אומרים קינה. שומעים? ועוד, למה הוא אומר אבשלום בנו? כולם יודעים מי זה, מה צריך להגיד בנו?
היה אומר בנו, הוא היה אומר אבשלום. מה צריך אבשלום בנו? התשובה רבותיי, חז"ל גילו לנו את הסוד הזה ובזה סיימנו. דוד אמר, אני חייב להתחיל לעבוד עבודה זרה. ביקש דוד לעבוד עבודה זרה. לא באמת, שרק יצא שמועה כזאת. הוא רצה להגיד לכמה מהמשרתים, לכו תגידו שראיתם ושמעתם שאני הלכתי לאליל של הגויים וביקשתי שם עזרה. דוד המלך הקדוש, אחד הקדושים הכי גדולים שאי פעם חיו בעולם, יעשה כזה דבר? חייב להיות פה איזה משהו. בא אליו חוש היה ערכי. אומר לו דוד, יאמרו מלך שכמוך עובד עבודה זרה? משיב לו דוד, אומר לו, יאמרו מלך שכמותי יהרגנו בנו? אני כזה צדיק, מסרתי את נפשי עבור השם כל חיי, בסוף הציבור ישמע שהבן הזה רצח אותי. אתה יודע איזה חילול השם יצא מפה? כולם יעזבו את הדת. מי יאמין בקדוש ברוך הוא אחרי שיראה שהבן של הצדיק הכי גדול בעולם, ואני אומר אולי בהיסטוריה, מי ירצה להיות דתי אחרי כזה דבר? יש לו קושיה חזקה מאוד. רש"י אומר, יאמרו חסיד שכמותי הרגו בנו, והיו מתרעמים על מידותיו של הקדוש ברוך הוא, ונמצא שם שמיים מתחלל בפרסיה. זאת אומרת, גם שהוא רוצה להוציא שמועה שהוא עובד עבודה זרה, גם זה לשם שמיים, כי הוא חס על כבודו של הקדוש ברוך הוא. למה הדבר דומה? היה איזה מלך אחד רע ואכזר, כולם רעדו ממנו. איזה מלצר בטעות הפיל משהו על הרצפה, באותו יום הוא היה תולה אותו. מישהו לא הגיש את האוכל חם מספיק, קחו אותו לגרדום. כולם רעדו ממנו, אבל מה? הוא היה משלם טוב המלך הזה. במקום 500 שקל ליום, על 10 שעות עבודה, 1,500 ליום. אז רוב המלצרים פחדו, אמרו, עזוב כסף, העיקר שאני אשאר חי. טעות הכי קטנה זה תולה אותך. חלק אמרו, אנחנו תפרנים, צריכים כסף, ניקח את הסיכון. האלף שקל הנוספים זה תוספת סיכון. אז בא איזה מלצר יהודי עם המרק, בא להגיש את המרק למלך, איך שהוא אמר, שלום אדוני המלך, או לכבודך אדוני המלך, אתם מכירים את אלה שמדברים, מצטבר להם רוק על השפה, ואתה רק חושב מתי זה יעוף לי לעין. טק זה אף, בום על העניבה של המלך. והמלך ראה את הניצוץ הזה אף לו מהפה, ומתיישב לו ישר על העניבה. איך שהמלך ראה את זה, הסתכל ככה, עשה ככה, היהודי הבין שקלטה עליו הרעה, עוד שנייה התלו אותו, תפס את המרק, שפך בפרצוף של המלך על הבגדים, הכל. המלך קם, כולם צרחו, או, קחו אותו! הוא בוער בחמתו, רגע! מצד אחד הוא רוצה כבר לחנוק אותו, מצד שני הוא לא ראה בחיים שלו כזה חצוף ואמיץ. מי זה המטומטם הזה ששפך על המלך ליד כולם את המרק, שהוא יודע שעל כוס שנפלה על הרצפה הוא תולה אנשים? שואל אותו המלך ליהודי, תגיד מטומטם שכמוך, מאיפה באה לך הטיפשות הזאת לשפוך עליי את המרק? אתה יודע מה אני הולך לעשות לך? כל האחרים תליתי אותך מותך, אני הולך לחתוך לפרוסות. אמר לו היהודי, אדוני המלך, אני עשיתי את זה מרוב אהבתי אליך. כיוון שאתה מהיר בחמתך לתלות אנשים חפים מפשע, ושמעתי שהרבה אנשים לא אוהבים אותך בעיר בגלל זה, ומתלוננים איך הרגת כמה מלצרים על לא עוול בכפם, ברגע שאני, תוך כדי שאני מתחנף אליך ומשבח אותך, עפה לי טיפת רוק מהפה, דבר שהוא לא בידי, וראיתי שאתה עומד לתלות אותי, ואף אחד פה לא היה מבין על מה אתה תולה אותי. עשיתי מעשה שאני אתחייב תליה, כדי שלא ידברו נגדך, שיגידו טוב מאוד שהוא תלה את הילד הזה, רק כדי להציל את כבודך. וואו, המלך שמע ככה, מה זה התבייש?
עזבו אותו! I like you. מה היום ורה לאתה יד ימיני? זה משל למה שדוד רצה לעשות. מרוב שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא וכואב לו מה יגידו, איפה הקדוש ברוך הוא נותן לאבשלום לתלות ולרצוח את אבא שלו, אמר אני אעשה מעשה שאחרי שיהרגו אותי יגידו אין מה לעשות. דוד עבד עבודה זרה, התחייב מיתה. התחייב מיתה. אז לכן הוא חוש הירקי, אמר לו אין צורך בכך, אתה לא צריך לעשות את זה. כי כולם פה יודעים מי אתה, ואיזה צדיק אתה, ואיזה חסיד אתה. וכולם יודעים שאבשלום הוא בן של מערכה גויה לשעבר, אשת יפה תואר, בת מלך גשור. יודעים איפה היא באה, ויודעים מי זה הבן הזה. כיוון שלקחת אותה כאשת יפה תואר, וכולם יודעים שמי שהולך עם גויה ומגייר אותה בגלל המלחמה וכו', נולד לו בן צורר ומורה, אף אחד לא יבוא ויגיד שאתה נענשת בגלל שאתה לא צדיק. כולם ידעו שהעונש שלך על זה שלקחת אשת יפה תואר. וזה הותר בתורה, לכן אף אחד לא יכול לדבר נגדך שעשית עבירה. וזה מה שדוד אומר מזמור לדוד. מזמור שאני בורח מפני אבשלום בני, דווקא בגלל שזה אבשלום בני ולא בן אחר. כי בזכות זה ניצלתי מזה שאני אצטרך להעמיד פנים שאני עובד עבודה זרה ולהרוס את שמי לנצח נצחים. בגלל שזה אבשלום, הבן הסורר ומורה הזה, לא הייתי צריך להמשיך עם התוכנית שלי ולמחוק לעצמי את השם בכל ההיסטוריה. נכון, להתפלל עליו. זה שהוא עשה מעשה ולקח גויה והביא את הילד, זה עדיין ילד שלו. זה ילד יהודי לכל דבר. מי שהיה מחמם אותו זה גם אחיתופל. אחיתופל הוא זה שהביא לו את העצה לקחת את כל הנשים והפילגשים של דוד. אחיתופל אמר לו, תשמע, אני הלכתי איתך נגד אבא שלך, אבל אף אחד פה לא ייקח אותך ברצינות. כולם יפחדו ללכת איתך, כי אם פתאום תעשה שלום עם אבא שלך, תתהפך עליהם ותתלה את כולם. הרי כרגע אתה במריבה עם אבא שלך. יש אנשים שרוצים לתמוך בך, אבל פוחדים. כי הם אומרים, מה יקרה מחר, יתפייסו האבא והבן, האבא ישאל אותו, מי עזר לך להרוג אותי, יגיד זה וזה וזה, יבוא, יתראו את כולם. אתה רוצה שילכו איתך עד הסוף? תעשה מעשה שאין ממנו דרך חזרה. אומר לו, מה לעשות, כבוד הרב? קח את הנשים של אבא שלך. ברגע שתיקח, תעשה מעשה עם הנשים והפילגשים שלו, יודעים שעל דבר כזה אין מחילה. וזה מה שהוא עשה. ומה היה הסוף של הנבל הזה, אחיתופל, שדרך אגב, אם תיקח את כל הרבנים בעולם היום ביחד, עם כל התורה שאי פעם שמעת אותם אומרים וכותבים, שים אותם על המשקל, ותשים את הנבל הזה, אחיתופל, מכריע את כולם. הוא היה רבו של דוד המלך, קרא לו אלופים, יהודאי. תבינו מה מדובר פה, איזה חכם, אבל מידות מושחתות. מה אמרתי קודם? תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה סרוחה בשוק טובה ממנו. בסוף אחיתופל הלך ותלה את עצמו. ומה קרה עם אבשלום? גם הרגו אותו. איך הרגו אותו? מהשערות שלו. היה מתגאה בשערותיו. ומה קרה ליוסף? היה מתגאה בשערותיו, מסלסל בשערותיו, מיד גירו בו את הדוב. שלחו לו את אשת פוטיפר. מסקנה, כל פעם שאתה מרגיש שאתה איזה יפה תואר, או איזה עשיר, או איזה גאון, או אני טוב והוא כלום, וזה, מיד ישלחו לך ניסיון משמיים. כמה שתהיה ענף ותרגיש שאתה כלום, ימנעו ממך ניסיונות. ברגע שאתה אומר אני ואני ואני, על המקום שולחים לך ניסיון משמיים. מה שאתה אומר על ההוא, רבי נחמן מברסלב בכלל אומר, שמה שאתה אומר על אדם שחטא, שלא עמד בניסיון, במילים שאמרת לו, מה שמגיע לו ואיזה עונש שהוא צריך לקבל, ולמה השם לא הליש אותו וכל מה שתגיד, במילים האלה השתמשו נגדך, כי לך יביא את אותו ניסיון, ואחרי שאתה תיכשל בניסיון שההוא נכשל,
ידונו אותך לפי מה שאתה שפטת את השני. אם אמרת שלשני מגיע מיטה, קבל מיטה. אם אמרת שמגיע לו גלות, קבל גלות. אם אמרת שמגיע לו עוני, קבל עוני. אם אמרת לו, מגיע לו שלא ידברו איתו פה, שיסלקו אותו מהקהילה, יסלק... הכל במה שיצא לך מהפה. לכן, ברגע שאתה שופט אותו, לא שפטת אותו, שפטת את עצמך. כי שתגיע לשמיים, יגידו, מה צריכים לעשות עם אדם כזה? מה אתה תגיד? יגידו עליך, מדובר עליך, אתה שפט, בוא תראה, אתה עשית את אותו דבר. ואנחנו נסיים בסיפור של 20 שניות, היה פעם איזה אחד תלמיד חכם עצום, דרך אגב הוא עד היום חי, עד היום הוא חי. אומרים עליו שהוא היה צריך להיות לא פחות מהרב עובדיה. אלה שמכירים אותו מלפני 40-50 שנה, מדברים על התורה שלו דברים גבוהים מאוד. אבל הבן אדם הזה היה מושחת ונועף. והיה עושה מעשים מגונים בכל מיני אנשים, בנשים, לא יודע בדיוק. ויצא כבר הרבה תלונות נגדו. והחליטו לשים לו מצלמה נסתרת במקווה. היה לו ליד זה חדר, לא יודע בדיוק מה. שמו לו איזה מצלמה נסתרת, זה היה קשה, זה לא כמו היה מצלמות, בשנייה אתה מדביק, מצלם. היה צריך חוטים ובלגן, עשו ממש עבודה. שמו שם את המצלמה ואספו עליו עדויות. אחרי שהיה להם מספיק צילומים, עשו אספה של כל התלמידי חכמים. אספו את כולם לאיזה ועדה, ואמרו, רבותיי, יש אחד שעושה מעשים כאלה וכאלה, ומתארים את המעשים. הוא לא יודע שמדובר עליו. הוא לא יודע שהם עלו עליו. כולם מכבדים אותו, שלום כבוד הרב, שהוא בא, חלק עוד משקו לו את היד, הכל חלק מההצגה. אמרו לו, אמרו אחד שארגן את הוועדה, אחד הרבנים, אמר רבותיי, יש אדם שעושה כאלה מעשים, אנחנו התכנסנו פה כולם, אני רוצה לשמוע מכל אחד ואחד מכם איך הוא שופט אותו. מה צריכים לעשות לאדם כזה? תגידו לי, אני רוצה לקבל עצות. כל אחד אמר משהו, להגלות אותו, לסגור לו את הישיבה, לאסור עליו לדבר עם נשים וזה, ושלא יבוא ליד צעירים וצעירות וכל אחד אמר משהו, תגלה אותו לארץ אחרת, לשלול ממנו תואר רבנות, לאסור על אנשים לבוא לדרשות שלו, לאיים עליו שיוריד פרופיל ויעלם, כל אחד אמר משהו, עד שהגיעו אליו, הולכים בצורת חטא. מה פתאום? צריך לעשות לו ככה ולפרסם אותו ולתלות מודעות, להזהיר את הציבור ממנו, זה נבל, זה רשע. הוא אמר את הדברים הכי קשים. הוא נתן את הדין הכי קשה לאותו אחד, שזה הוא. למה? לא יחשדו. לא יחשדו בו. שיצא מזה. שיצא מזה, הסברה. כאילו מי אחרי כזה נאום, מי יחשוד שעליי מדובר שאני עושה את אותם מעשים? רק לא ידע שהוא מצולם. אמרו לו, שמענו, בואו נראה את אותו אדם במעשיו, תלק. פתאום רואה את עצמו שם, אני רוצה לספר לכם על הבושה ועל החלימה שהייתה שם. בקיצור, אחד שסיפר לי את המעשה, איזה רב אחד, היום הוא כבר מאוד מאוד זקן, כל יום שהוא חי זה נס. זה היה לפני איזה 40 שנה המעשה הזה. בקיצור, אותו אחד סיפר לי, עזבתי אישה בהיריון, עזבתי את אמריקה, באתי כאן לרבנים גדולים, לא רוצה להגיד שמות, הוא אמר לי את השמות, רבנים מפורסמים, גדולים, גדולי הדור, חלק מהם נתנו לו הסכמות על הספרים שלו, לאותו אחד, כי לא ידעו מי הוא, הספרים הם מדהימים, התורה שלו מדהימה, רק לא חלמו מי הנבלה הזאת. בא לזה, אמר, תשמע, אני כבר נתתי לו הסכמה, אני לא יכול לעשות צחוק מעצמי. בא, הלך לכולם, בסוף הוא אמר שאף אחד לא רוצה לחתום נגדו. למרות כל הראיות. נכנס אצל חכם בן ציון אבא שאול זצ"ל. אמר לו, כבוד הרב, אתה רבנו, מימיך אנחנו שותים, הנה כך וכך העדויות, כולם יודעים כבר הכל. תכתוב נגדו מכתב, כל האחרים אמרו, שאם אני אביא להם מכתב מגדול אחד, כולם יצטרפו. אבל הם לא רוצים להיות הראשונים. אמר לו חכם בן ציון, אני לא חותם. אומר לו, אין בעיה.
אני עזבתי אישה בהיריון, עזבתי את הביזנס שלי חודש. חודש אני מתרוצץ פה בין רבנים, לא השגתי נגדו חתימה אחת. הוא ימשיך במעלליו. הנה הנייר והעט, שם על השולחן, אני את שלי עשיתי. לא יודע איך היה לבן אדם הזה אומץ להגיד לחכם בן ציון כזה דבר. אומר, אמרתי לו, מרגע זה והלאה, כל המעשים שלו על הראש שלך, כבוד הרב. הסתובבתי לצאת, חכם בן ציון כל כך נבעל מהמשפט הזה, בוא. מיד הוציא עט וחתם, רצתי מיד לכל הגדולים, כולם בשנייה חתמו, נידו את אותו נבל, אמרו לו, הולך לך לאיזה מקום שאף אחד לא ידע שאתה קיים. הוא חי פה בארץ באיזה עיר. הוא חי פה באיזה עיר, באמת כבר לא שומעים ממנו. רק מי שזקן, שיודע את הימים האלה, יודע מי זה הבן אדם, כי הדור החדש לא מכיר אותו. הוא עוד היה בדור שהיה קסטות. לא היה דיסקים או וידאו. אז רק מי שיודע, זה מי שראה אותו בפנים בפנים. הציבור לא, אם זה היה היום בעידן האינטרנט, או זה היה מגיע לחדשות. למה בן ציון בא שאולי הוא פחד לחתום? אני אגיד לך למה, כי הוא אמר לו, מרגע זה והלאה כל העוונות שהוא ימשיך לעשות עליך. אני עשיתי את שלי, עשיתי את המחקר, שמנו מצלמה נסתרת, הבאתי ראיות, כולם ראו, כולם יודעים. עכשיו צריכים גדול שיחתום, אף אחד לא רוצה לחתום, שהם ייסעו בתוצאות. אני את שלי עשיתי, מה אני יכול? אני לא גדול, אם הייתי גדול הייתי חותם. אני עשיתי את עבודת שטח, עלה לו ביוקר, עזב ביסניס ומסגשג. הוא אמר, עזבתי אישה בהיריון שכל יום צריכה ללדת. במצב כזה אני רץ מאחד לשני, רבנים פוחדים לחתום נגד מישהו, פוחדים. כי אם חס וחלילה אתה טועה בפרט או משהו, אתה יכול לאבד את העולם הבא שלך, זה לא צחוק. זה לא צחוק. היום בימינו, היום הכל אפשר לסלף. גם אם היו מראים את הוידאו הזה, אסור היה להאמין. לפני 40 שנה אי אפשר לסלף וידאו. וידאו זה וידאו. אבל היום יכולים להכניס אותך בתוך הוידאו ומעולם לא היית במדינה הזאת. וגם יכולים להוציא שאתה מדבר בקולך, והם מדברים בשבילך ואמרים שהשפתיים שלך זזות. ומביימים סרט וגומרים לך את החיים. דברים מדהימים. לי כבר שלח איזה אחד סרטון שאני כאילו אומר משהו, כאילו זה אני מדבר, ואני מצמץ ככה בעיניים והכל. זה הכל, איך קוראים לזה, לתוכנה הזאת? artificial intelligence, בינה מלאכותית. יהי רצון רבותיי שאנחנו נזכה לעשות תשובה מלאה לפני ראש השנה, יום הדין. והקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים מזכה אותנו לא רק לעשות תשובה, לזכות אותנו להינצל מכל מה שהעולם הזה עומד לקבל בקרוב. שנזכה להיות מאלה שהגמרא אומרת עליהם, מי יעלה בהר השם ומי מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו, נקי כפיים ובר לבב. נזכה להיות מאלה שיהיו שארית ישראל. שארית ישראל, אלה שישארו אחרי כל הפורענויות, והלוואי שכל עם ישראל יעשו באיכשהו תשובה ולא יצטרכו פורענויות. אבל עד שזה יקרה, אנחנו צריכים קודם כל להציל את נפשנו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות.